א', אנחנו שמחים לארח את הרב עידו רכניץ. אני רוצה דקה שתיים רק לומר כמה דברים. אנחנו למדנו בזמן חורף מסכת סנהדרין, בעיקר את עניין בית הדין, מניינו, בניינו והצורת הדין. עסקנו גם בפשרה. השאלות הרציניות שקיימות זה שאלת יישום משפט התורה במציאות. כידוע, לפני קום המדינה הרבה רצו את זה. היה אחד שהתייחס לזה ברצינות, זה הרב הרצוג. לא שהשאר לא ברצינות, רק השאר לא הכינו שום תשתית, אז אם אלה אני קורא לזה לא ברצינות, לא באתי לזלזל בהם. ובפועל במדינת ישראל המשפט שנוהג איננו משפט התורה. אנחנו השבוע נארח גם את השופט מבית המשפט העליון שיגיע מחר, ניל הנדל, וגם את הרב דיכובסקי, כאשר יש לנו כמה וכמה היבטים. יש היבטים שלא קשורים לרב עידו, והם האם יש ערך להכנסת חוקים עבריים לבתי המשפט ששם שמיים לא עומד לפניהם. זאת שאלה גדולה שעסקו בה משפטנים ורבנים. שופט אלון שלח לעולמה הייתה לו תפיסה מסוימת בזה. יש מקום להידיין בכל הדברים האלה לשאלות כבדות משקל. יש שאלות לצד השני שהרב דיכובסקי התעסק, האם בבתי דין אפשר לדון בחוקים שקשורים לחוקים האזרחיים, בדיני ירושה, בהלכות שכנים, בעוד מערכת שלמה של דברים, שזה שאלה לכיוון שני. היום יש התפתחות, חלקה וולונטרית וחלקה מסודרת יותר. אני חושב שהרב עידו אתה בחלק המסודר יותר, נכון? אני אולי בחלק הוולונטרי יותר, אבל גם זה וולונטרי, גם המסודר, של בתי דין לדיני ממונות. עכשיו, המציאות היא, ואני אומר לכם כאדם שנמצא בצומת, שרבים מאנשים יראי השמיים, לצערי הרב, שלא הולכים לבתי דין לדיני ממונות. זאת אומרת, זה בכאב גדול, כמציאות. אתה מודה לי למציאות? יש תהליך. תהליך שאנחנו רוצים להילחם בו. לא רוצים, יש תהליך שקורה. אני חושב שהוא קורה. תהליך גדול של שינוי, אני מסכים לגמרי. אני אומר, אבל עדיין, לצערי הרב, לא סיימנו. נכון. עכשיו, מה שאנחנו מבקשים מהרב עידו באמת, לנסות להסביר איך בתי הדין לדיני ממונות מסוגלים להתמודד עם הבעיות שיש, שבגינם אנשים לא רוצים ללכת לבתי דין לדיני ממונות. אני חושב שאת הבעיות אפשר לפצל לשני תחומים. תחום אחד הוא תחום האמינות. אסביר מה אני מתכוון תחום האמינות. אומרים, בתי הדין הם לא רציניים, לא עוסקים לא בסדרי דין כמו שצריך, ויש מקרים שהם גם צודקים לצערי הרב בחלק מהדברים. שדברים לא נעשים על פי סדרי דין, אני לא רוצה לפרט כי זה סתם לשון הרע ורחילות, אבל שלא נעשים כמו שצריך, זה בוודאי מן הראוי, ואני חושב שגם כן יש מאמצים גדולים של סדר גדול. אני חושב שמה שנעשה בארץ חמדה בהרבה מקומות יש בזה תיקון גדול, ובעניין הזה אני חושב שהתיקון יכול להיות מוחלט, הוא לא בעייתי בכלל. אני אומר, אני אשמח לשמוע על זה, אבל יש תחום שני שהוא תחום יותר בעייתי, שקיים פער בין היכולת לגבות במשפט התורה לבין המשפט האזרחי, ולא קיימים שני תחומים לפי דל הבנתי. תחום אחד הוא תחום הראיות, והתחום השני הוא התחום של עצם הדין, וזה הנושא המרכזי, זה גרמא בנזיקין, שזה אחד הנושאים הכי מרכזיים שבגינם אנשים באים לבית משפט. אדם אומר, אם אני אלך לדין תורה אני לא אקבל כלום, על עוגמת נפש, על כל מיני דברים מהסוג הזה, אני אלך לבית דין אני לא אקבל כלום, ולכן הולכים לבתי משפט. אני לא חושב שבסקירה שלי היה התמודדות עם הכל, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לא רק להישאר מסרת סנהדרין, אלא בשאלה איך ניישם. בלי נדר, או בסוף השבוע או בתחילת שבוע הבא אני אעביר שיעור כללי, אחרי שנשמע מכל החכמים והנבונים שנמצאים בשטח ונוסעים בעול, ויש להם סייעתא דשמיא, וישר כוח להם על כל מה שהם עושים.
תודה רבה. קודם כל, יש דפי מקורות שכל אחד אמור להגיע לכולם, אז עכשיו אני מחלק את הזמן שעומד לרשותי. כמה זמן שאתה רוצה, תדע כלל. כשאני הגעתי לישיבה היה מינכן בסוף סדר. באותו יום שהגעתי ביטלתי את זה. הבנתי, לא, אז אני... אין לו גבול. לא, אז אצלי זה עובד אחרת. בדין צריך שיהיה דין. אבל זה לא דין, זה שיעור עכשיו. אז אנחנו... זה שיעור על הדין. אנחנו... אתה יודע, שבית דין כתוב, שאפילו די. זה נחשב כאילו כל היום הגמרא מסיימת שבת אומרת. כל בלבול תורה זה לא ככה. טוב, אנחנו בערך, זה יהיה בערך שעה, עם אופציה טיפה לגלישה, נגיד, טיפה גלישה ואפשרות לשאלות, בסדר? אני אחלק את הדברים שלי שלושה חלקים. החלק הראשון יהיה סקירה על מה שקורה בפועל, החלק השני יהיה עיסוק בסוגיית הפשרה והשימוש שלנו בסמכות הפשרה, החלק השלישי יהיה היחס שלנו לחוקי המדינה. אני לא כל כך מתואם עם הרב רעים כנראה, ודווקא אני גם אסביר למה אנחנו עוסקים בכך לא פחות מהרב דיכובסקי ואולי אפילו יותר. לא, אתה תשכוב שני, זה לא... הוא, יש לו את התחומים שבהם הוא עוסק, שזה תחום המשפחה, אנחנו עוסקים בתחומים אחרים. טוב, נתחיל קודם כל מהעובדות, מה קורה? בתי דין הממונות קיימים מלפני קום המדינה. זה לא המצאה שהתחילה היום. מאז המנדט הבריטי, הם פועלים במסגרת חוק הבוררות, כן? עוד לפני, שוב, הרבה לפני קום המדינה, והמצב הזה לא השתנה עם הקמת המדינה. מה שהשתנה עם הקמת המדינה הזה, שניתנה סמכות על פי חוק לבתי הדין הרבניים לעסוק בנישואים וגירושים, מתוך הבנה שאם יהיו פה מערכות מקבילות שבהן כל אחד מתגרש אצל מי שהוא רוצה ואז אתה לא יכול לסמוך שהאישה הזאת היא באמת התגרשה כראוי ואולי היא בעצם אשת איש, יהיה פה בלגן גדול, ולכן עד היום זה המצב למרות כל הכרסום הגדול בסמכויות בתי הדין הרבניים. תחום שני שעוסק בבית הדין הרבני זה בתחום מתן צו ירושה לאחר הסכמת כל הצדדים. אם כל המוטבים של הירוש, כל היורשים הפוטנציאליים חותמים על הסכם, יכול בית הדין הרבני להוציא צו ירושה, לא נעסוק בזה. ובית הדין הרבני, עיקר הפרסום בסמכויותיו היה בתחום הממוני, וזה נעשה בשני שלבים. שלב הראשון היה, בית הדין הרבני עסק, חוץ מעצם הגירושין, עסק גם בשאלת יחסי הממון וחלוקת הרכוש בין בני הזוג. הדבר הזה השתנה בתהליך שיטתי וארוך, שאחת הנקודות המרכזיות בו זה הקמת בית המשפט למשפחה, שבעצם יצר מסלול מקביל, והיום יש מה שנקרא מרוץ הסמכויות. בני זוג רוצים להתגרש, כל אחד הולך לעורך דין שלו ומתייעץ איפה כדאי לפתוח את התיק, לפתוח אותו בבית הדין משפט למשפחה או בבית הדין הרבני. לא תמיד, בניגוד לסטיגמה, לפעמים לאישה כדאי פה, לפעמים כדאי לשם, לפעמים לגבר פה, לפעמים כדאי לגבר שם. בכל אופן, שוב, הדבר הזה יצר מרוץ הסמכויות, דבר מאוד בעייתי. המכה הסופית בעניין הזה של ממונות ניתנה לבית הדין הרבני ב-2003, פסק דין של איילה פרוקצ'יה, בית המשפט העליון, שקבע שבית הדין הרבני אינו יכול לעסוק בשום דבר שאינו במסגרת סמכותו החקוקה. כלומר, מה שהחוק נותן לו סמכות בלעדית, וזה נישואים וגירושים, שזה בית המשפט לא יכול לעסוק, בזה יעסוק בית הדין הרבני. בשום דבר אחר אסור לו לעסוק. ולכן בית הדין הרבני מאז 2003, בית הדין הרבני הממלכתי של מדינת ישראל, אוקיי, זה שאוהבים להשמיץ אותו. מ-2003 יש בגרף די שיטתי, שאני חושב שהגיע לסופו ממש בשנתיים שלוש האחרונות, הרב דיכובסקי ידבר על זה, הלך והפסיק לעסוק בדיני ממונות עד הפסקה מוחלטת. מה שאגב, משמעות הדברים, שאם בית הדין הרבני של השנים הראשונות להקמת המדינה, נאמר ארבעה עשורים הראשונים, תפתחו פעם פדרים, פסקי דין רבניים, תראו פסקי דין בנושא עבודה, בנושא מקרקעין, בנושא שותפות, בנושא כל התחומים הממוניים, בית הדין הרבני בעצם הפך היום להיות בית משפט למשפחה דתי. אוקיי? וזה בעצם מאוד הקטין אותו, דתי נזק גדול מאוד למדינת ישראל, ואני חייב לומר שוב, אני יכול לומר, אני לא נחתום שמעיד על עיסתו, כי אני לא עובד בבית הדין הרבני. בית הדין הרבני יש להם הרכבים מצוינים, שעושים עבודה טובה, לא משקולה, אבל הרבה הרכבים טובים, ויש להם יחסי ציבור גרועים מאוד. כלומר, יחסי ציבור שלהם הרבה פחות טובים מהעבודה שלהם בפועל, ולכן אני חושב שכמעט כולם חושבים שהם עושים עבודה לא טובה, ולא תמיד בצדק. בהרבה מאוד מקרים שלא בצדק, מי שרוצה להטריח את עצמו, יפתח באתר דעת, יש שם פסקי דין רבניים, חדשים. נדמה לי שזה 100 פסקי דין מ-2012, יש גם פסקי דין חדשים מ-2013. כתובים יפה, מנוסחים יפה, הגיוניים, טובים. מצוין, הכל טוב ויפה. אני לא אומר, יש שם גם בעיות שצריך לטפל בהן.
כל זה בית הדין הרבני של מדינת ישראל, הממלכתי. חוק הבוררות מאפשר לאדם פרטי, לכל אדם פרטי, עורך דין, רב, סתם בן אדם, מי שרוצה, רואה חשבון, מהנדס, לקיים בוררויות ממון, שעוסקות רק בענייני ממון, ושם באים שני צדדים, חותמים על הסכם בוררות, שמסמיך את הבורר, ומעכשיו הבורר הוא בעל הסמכות להכריע במחלוקת שביניהם, על פי שיקול דעתו. זה... על פי שיקול דעתו, אני לא רגיל לצעוק בבית מדרש, על פי שיקול דעתו, להחליט מה שהוא רוצה, אוקיי? אין לו, החוק לא מחייב אותו. החוק רק אומר, אם שני הצדדים מרצונם בחרו את מי שהם רוצים להיות הבורר, אז הם קיבלו את שיקול דעתו. וחוק הבוררות מאפשר גם לבתי הדין הפרטיים לפעול. אנחנו, ארץ חמדה גזית, בית דין פרטי, אנחנו עמותה. יש בתי דין פרטיים שפועלים במסגרת המועצות הדתיות. אבל הם עדיין, מבחינת החוק, הם בית דין פרטי. הם לא גוף סטטוטורי, הוא לא פועל מכוח החוק. הוא פועל מכוח רצונם של הצדדים במסגרת חוק הבוררות. חוק הבוררות מאפשר, וזה דבר מאוד חשוב, את אכיפת פסק הדין בהוצאה לפועל. וזה דבר מאוד מרכזי בעבודה שלנו. בית דין, המהות שלו, הבסיס שלו, היסוד שלו, זה הפעלת סמכות. בית דין זה לא לשאול, זה לא להתייעץ עם רב, זה לא גישור, זה מסלול מחייב. זה מהותו של בית דין. אם אילולי עמדו לרשותנו כלי אכיפה, לא היה לנו מה לקיים בית דין. בכיוון שחוק הבוררות עומד לימיננו, אנחנו משתמשים בו, מחתימים את הצדדים על הסכם בוררות תקף גם על פי החוק, ואנחנו מאפשרים בעצם לזוכה, מי שזכה בדין, לקחת את פסק הדין שלו, את הסכם הבוררות שהוא מאוד חשוב, את שניהם לקחת ביחד לבית המשפט המחוזי, לאשר את פסק הדין. בבית המשפט המחוזי לא בודקים אם אנחנו הבנו את הרמב״ם כמו שצריך, אלא בודקים שניהלנו תהליך הוגן. זה מה שבודקים שם, מאשרים את פסק הדין, ואז יכול ללכת להוצאה לפועל. החכם עיניו בראשו משלם את פסק הדין, מבצע את פסק הדין ללא צורך בהוצאה לפועל. אבל מי שאינו חכם או שאינו כסף, עלול להגיע להוצאה לפועל, וזה דבר, כמו שאמרתי, מרכזי. בית דין מפעיל כוח. מה שעכשיו אמרתי, זה אמירה כללית על כל בתי הדין. ארץ חמדה גזית הוקמה לפני 5 שנים, הכולל ארץ חמדה קיים הרבה יותר שנים. עד שאני יכול להיום משהו, מסכים עם הכל. מה שאני אומר זה לא חלוקה לחלוטין. אני מדובר שבאים עליי לדין התורה, אני מהיום הולך גם להחתום לשתעבור. עד היום לא החתמתי. אני אגיד למה לא החתמתי, ואני לא חוזר בי מזה שלא החתמתי. לא החתמתי, כי נקודת המוצא, ולכן קראתי לאיזה וולונטרי, ולכן קראתי יותר מסודר, ועדיין זה פרטי וזה פרטי, אין שום הבדל, ומבחינת התוקף זה אותו דבר בדיוק. נקודת המוצא הייתה, אני כרב, שמכירים אותי, שבאים אליי, עולם הנאמנות הוא ברמה כזאת, שאני יכול להגיע לכפייה, לא לכפייה, בכוח המוסרי, בלי הדבר הזה. וזה יש אור החיים הקדוש נפלא מאוד, שאומר שופטים ושוטרים, שאם אין שוטרים, אין מצווה לקיים שופטים. כמו שאמרת, בלי כפייה. אבל אם יש שופטים ששומעים להם, אז לא צריך שוטרים. אומר שני דברים מבריקים מאוד. למה אני אומר שגם אני הולך להחתים על שטר בוררות? כי תמיד שמעו לי. פעם אחת באו אליי, הוצאתי פסק, והוא לא קיים את הפסק. ואז כתבתי לו שאם אתה לא תקיים מיידית, אני אפעל בכל האמצעים ההלכתיים שיש בידי, ואז מיד הוא שילם. ועדיין לא הייתי רוצה להגיע למצב שזה יהיה תפקידי, ואני חושב שהסדר באמת להחתים על שטר בוררות. אבל למה אני מעיר את מה שאני אומר? כי אני חושב שאחת המעלות, גם שלכם וגם של רבנים שעוסקים בבתי דין, ואני בעד שזה יורחב, דווקא בגלל שזה לא מלמעלה, אנחנו, אם זה יפעל נכון, ואם תמשיך, ובאמת זה יגדל, נגיע למשפט שיש בו כוח מתוך נאמנות, וזה אמת מארץ תצמח, שבמידה מסוימת יכול להיות שההשגחה האלוקית העדיפה שמשפט התורה יצמח, לא מהמערכת הממסדית, שלצערנו הרב כולה קורסת היום, בתי משפט, בתי דין, האמון בהם מאוד מאוד נמוך, אם נעבוד ונתקן ותעשו את כל מה שאתם עושים בצורה נפלאה, נגיע לזה. לכן, מה שחשוב לי להגיד, שדווקא בגלל שאין בחוק, אלא יש בחוק, כלומר זה פרטי ולא ממסדי, יש בסיס של נאמנות מאוד גדול. הייתי מאוד רוצה לשמוע ממך איזה אחוז מפסקי הדין
היה צריך להשתמש בהוצאה לפועל. הערכה שלי שאחוז מאוד נמוך, בפועל הרוב מימשו את זה מיד. יש לך נתון לזה? קודם כל, האחוז הוא לא גדול, אבל הוא לא גדול כי זה קיים. אבל אמרתי שאני מסכים. אני רוצה גם להתייחס רגע למה שראש הישיבה אומר, ואני... זה בדיוק הנקודה הבאה. אנחנו קיימים 5 שנים. ולמה בכלל הלכנו למהלך של ההקמה הזאת, ההקמה הזה, גם של ארץ חמדה גזית, שאחר כך התחברו לארץ חמדה גזית? בתי הדין... הוקמו במקור כבתי דין קהילתיים שבנויים על האמון האישי שהקהילה נותנת בדיין הספציפי. כלומר, אם אני גר ביישוב מסוים, אז הרב שלי בטח שאני סומך עליו, ואם אני גר בחסידות מסוימת, אז יש את הבית דין של החסידות, והכל בנוי על אמון אישי. ואנחנו הרגשנו שככל שהזמן עובר יש צורך בבית דין שהאמון בו אמון מקצועי ולא אמון אישי. ואני יכול לומר שרוב המתדיינים שבאים אלינו לא מכירים אותנו אישית, ואנחנו לא מכירים אותם. אנחנו לא מכירים, רואים רשימה של שמות, אנחנו לא יודעים מי הם בכלל. ואת חלקם, אני ניהלתי את המערכת 5 שנים, את רוב האנשים בכלל לא פגשתי בחיים שלי. והם לא באו אליי כי הם אוהבים אותי או כי מעריכים אותי. הם באו אליי או כי הם יודעים שצריכים לבוא לדין תורה, או כי הם שמעו המלצות עליהם. וברגע שזה בנוי על משהו מקצועי, אז אין חברים. ואין חברים, זה אומר שזה בנוי על הסכם בוררות שניתן לאכיפה, וזה גם בנוי על דרישה מאיתנו כדיינים לעמוד בכל הסטנדרטים המקצועיים. אין דבר כזה לומר, אתם סומכים עליי, אתם יודעים, אני יודע מה אני עושה. אין דבר כזה. כל מה שאתה עושה צריך להיות או על פי ההלכה, או על פי החוק, ותמיד חיתוך של שניהם, כלומר גם וגם. כי החוק בסך הכל דורש במידה רבה את מה שההלכה דורשת. אני אתן דוגמה קטנה שמכבידה עלינו, אבל אנחנו... עומדים עליה בעקשנות. הרבה פעמים יש דין תורה, יש איזושהי, המון פעמים, יש שאלה מקצועית. גם שופטים עוסקים בשאלות מקצועיות, הם עוסקים בקבלנות, בהנדסה, במכונות רכב, באלף נושאים. וגם שופטים מביאים מומחים לבית המשפט. ולפעמים אתה אומר, תשמע, אני כבר כותב את פסק הדין, נשאר לי פה נקודה טכנית קטנה. מה יותר פשוט מאשר ללכת בין מינכן למאיריב, לקבלן שמתפלל איתי פה בבית כנסת, ולשאול אותו את השאלה הזאת, הוא יגיד לי, ואני אכתוב את זה ונגמור עניין. והדבר הזה לא, אצלנו לא, אסור שהוא יקרה ולא קורה. אנחנו, זה קו אדום. עכשיו לפעמים אתה אומר, תשמע, אתה יודע, אם זה לא ככה, ואם עושים את זה בדרך הישר, צריך להודיע לצדדים שפונים למומחה, צריך להודיע למי המומחה, מה השאלות ששואלים אותו, להראות להם את התשובות שהוא כתב ולתת להם זמן להגיב. זה יכול לקחת 3 שבועות, לבזבז זמן, אנחנו עכשיו לפני פסח, זה כבר יהיה ביום העצמאות יצא פסק הדין. בדקה אני גומר את זה. אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? אני אומר, כל מה שאנחנו עושים כבר נכתב בדם, דם של כסף, אבל נכתב בדם. אני הייתי מציע שגם הרבנים יעשו את הכל מקצועי ולא מהאמון. זה נכון? חמור מאוד הם יעשו. יתייעצו עם המומחים הכי גדולים, לדוגמה שצריך קורא לה, אני אומר להם, תדעו לך, לפעמים זה לוקח זמן, אני צריך להתייעץ עם מומחים, או בתחומים מסוימים עם משפטנים. מגיע השופט נילנדר, אני הרבה פעמים להתייעץ איתו, כי יש תחום. הוא לא שייך אליי, ואני צריך לדעת מה הנורמה. או עם אדריכלים, או עם קבלנים, לדעת מה הנורמה. זה לוקח זמן. אני הייתי מציע שזה יהיה באיזון הדדי. הצד המקצועי לא לבוא ולומר, אלה מקצועיים ואלה יעשו ככה, חברים. אני יודע מה קורה, אני לא אומר מה צריך לקרות. לא, זה בדיוק מה שאמרתי, שיש ביקורת, ואני חושב שגם צריך לדאוג שלא יצא מציאות בלי פסק כתוב. כולל הצד המקצועי. נכון, נכון, נכון. גם מהרבנים הוולונטריים. מה שאמרת, זה נכון שזה לא קל לעסוק עם השכן שלך בפסק דין ישר, אבל התורה זה מה שהיא טובעת. נכון. אני אומר, אני מבין את הרציונות, אני אשלים את זה. אני אומר, אנחנו פונים, אני סתם אספר דוגמה, היה בית דין שהוציא פסק דין, פנה לאיזה קבלן, שאל אותו את השאלה, הקבלן ענה, כתבו את זה בפסק הדין, הוציאו את זה לצדדים. אחד קיבל את זה, אומר, רגע, כתוב פה ככה וככה שזה חוות הדעת המקצועית, בוא אני אביא לכם מישהו אחר שאומר הפוך. שמע בית הדין את המומחה השני ואמר, באמת אתה צודק, באמת טעינו שפנינו, שסמכנו על הקבלן, הוא לא מבין, עכשיו המהנדס מבין יותר. עכשיו מתקשר אליהם, מזכיר בית הדין, אומר, תגיד לי, מה אני עושה עכשיו? אז אמרתי לו, קודם כל, מה שאתה עושה עכשיו, יותר אתה לא עושה את זה. אתה פונה למומחה, אתה מודיע לצדדים. עכשיו, אם אתה הודעת לצדדים, מי המומחה? הם הסכימו. זה המומחה שהתקבל, נגמר הסיפור. לשנות את פסק הדין זה כבר סיפור אחר. אבל אם אתה עשית משהו ככה, חפלאפ, ואחרי זה יש לך תקלה, באמת יש לך בעיה קשה, עכשיו איך יוצאים ממנה?
עכשיו אני יכול להגיד, יש לזה צד שני. הצד השני הוא שמקצועיות לוקחת, עולה כסף ועולה זמן. ואם אתה באמת רוצה, יאללה בוא נגמור, אנחנו פה חברים, נלך לרב, נגמור, נשב איתו בערב, יכתוב לנו את ההחלטה ושתי דקות ונלך. יש לזה את היתרונות של זה, ואני יכול להבין מי שהולך לשם. אבל קודם כל זה צריך להיות ברור לבעל הדין מה המוצר שהוא הולך לקבל. אצלנו יש מוצר מסוים, יש לו אגרה יקרה, הוא לוקח יותר זמן, אצלנו פסק דין לוקח חצי שנה, כי כל דבר יש לו זמנים, יש לו כללים, ובודקים, ואתה תדע מה קרה, ואין לך זמן לתגובה, ולכל דבר יש מחיר. אז אני לא חושב שמה שאנחנו עושים זה הכי טוב לכולם, זה הכי טוב למי שרוצה את המוצר הזה. זה מבחינת מה שאנחנו עושים. היום ארץ חמדה גזית מונה 10 בתי דין בכל הארץ, היא כוללת, חוץ מהגשת כתביעה, חתימה להסכם בוררות כמובן, דיון, היא כוללת גם אפשרות לערעור על פסק הדין. יש ערעור ברשות מה שנקרא, כלומר זה מועבר לדיין מחוץ להרכב שבודק את בקשת הערעור. יש, תמיד ניתן פסק דין מנומק, תמיד בכל מקרה, שוב, לא חוסכים זמן, ואני יכול לומר, שוב, מניסיונם של אחרים, כמעט תמיד אנשים, כשבאדם מקבל תביעה, ניהל דיון, 3 דיונים, מביא עדים, מביא מסמכים, ובסוף מקבל עמוד וחצי שכתוב עליו, התובע תבע ככה, הנתבע טען ככה, פסק הדין התביעה נדחית. ובזה הוא הולך הביתה, אף אחד לא יוצא מזה מרוצה. ואדם רוצה לראות איפה הטענות שלו, איפה מה שהוא טען, ולמה דוחים את הטענות שלו. ואני אומר, זה מוצדק, ואנחנו מבינים את זה, וזה, שוב, בנוי על הדרישה המקצועית שהיא לא בנויה על אמון אישי. מי שבא אליי לא סומך עליי, שאני כותב לו, אין בסיס לתביעה, היא נדחית, הוא לא סומך עליי, הוא רוצה לדעת למה זה. והוא רוצה ללכת עם הפסק דין הזה לערעור, או לחבר שלו שיקרא אותו. ואני אומר, גם זה לא תמיד עוזר. לפעמים גם הוא מראה את זה לחבר שלו, והחבר שלו לא מבין. אבל לפחות אנחנו עושים את, דורשים מעצמנו עבודה מקצועית. זה מה שאנחנו עושים. בסך הכל אני אומר, זה תופס תאוצה יפה. אם אנחנו התחלנו לפני 5 שנים בתביעות בסדר גודל של תביעות קטנות עד 40,000 שקל, היום אנחנו בתביעות של בית משפט שלום, ועם קצת נגיעה כבר בתביעות של מחוזים של מיליוני שקלים. מכל המגוון התחומים, עבודה, חברות, זכויות יוצרים, שכנים כמובן, מקרקעין, מכר, מה שאתם לא, חוזים, הכל ישנו. וברוך השם, הדבר תופס תאוצה, אפשר לראות פסקי דין באתר שלנו. ואני אומר, אנחנו גם לומדים וגם עושים טעויות, זה חלק מהעניין. אני אוסיף לזה שבהרבה מאוד תיקים מופיעים אצלנו עם עורכי דין או טוענים רבנים, אבל זה לא הכרחי. קודם כל, כי ההלכה לא דורשת את זה, וזה באמת מאשר לבנם לבוא מה שנקרא עם הסיפור שלו. הוא לא צריך להיות מקצוען, הוא לא צריך להיות מומחה, ואנחנו כן מפעילים את השיקול דעת. מתי, שאתה רואה לפעמים ויכוח שאין לו בעצם כמעט תוכן משפטי, אלא רק סכסוך בין אישי, או העלבות, או משהו כזה, דיינים שלהם שכן, לא בכוונה, לא ירוצו לריב עד 200 שקל כשהם מבינים שיש פה משהו אחר. ולכן מפעילים את שיקול הדעת גם האנושי, זה בני אדם, וברוך השם אנחנו במצב כזה שאנחנו יכולים להקדיש לתיק את הזמן, וזה לא מכונה שהם כאילו עוד אחד קוד תיק 20 דקות ונמשיך הלאה כמו בתביעות קטנות. יש גם הסתכלות על בני האדם, אבל אני אומר, המוקד הוא מוקד מקצועי, ומי שלא רוצה פשרה יקבל את הדין. זה הבסיס, זה האמירה הבסיסית. אני עוד דבר, אנחנו למדנו סוגיית זבלה, בעיקר שהתעכבנו בשיטת הר"ן בסוגיית זבלה. אז הראינו בר"ן שכל צד בוחר, צד אחד, הוא לא רק בנוי על אמון ולא על אמת, אלא הר"ן חוזר על זה, השכם והערב הוא חוזר בכמה וכמה מקומות, שזה דווקא מוביל לאמת. אני רוצה להדגיש נקודה אחת מאוד מהותית. יש צד במה שהרב עידו אומר, וקיים צד כזה, טוב שהדיינים בכלל לא מכירים את הנידונים, כי אז הם יכולים לעשות שיקול קר מאוד, רציונלי מאוד, מקצועי מאוד. אני לא בטוח שמבחינת התורה ההכרה
גורמת לפחות מקצועיות. לא יש פן כזה. המצב האידיאלי, לעניות דעתי, המצב האידיאלי, שדווקא ההכרה בני האדם היא מרכיב שיכול להוביל למקצועיות יתר. פעם במדינת ישראל היה חוק, שלצערי הרב לא הדיינים ולא השופטים קיימו אלא רימו אותו, שדיין ושופט צריך לגור במקום שהוא שופט. אני אישית מאוד מזדהה עם זה. אני מאוד רואה בחומרה את ההתנהגות חסרת היושר של הדיינים, שכתוב בתעודת זהות שגרים בבאר שבע, והמשיכו לגור בירושלים, ואותו דבר השופטים. החוק השתנה, כי היום זה כבר לא ככה. היום החוק השתנה. אמרתי, היה חוק והחוק השתנה, אמרתי. לצערי, החוק השתנה. הבית דין הוא יושב בשער, זה לא מקרה שהוא יושב בשער. אני מבין את הנקודה של הגרירות. מה שאני רוצה להראות, אני גם מבין לחלוטין את הנקודה שכאשר בנוי על אדם למען, יאללה, גומרים את העסק, תוקעים יד, מחילה הדדית, איזה מין בוקס כזה, בלי טיעונים, בלי כלום. ברור לי שזה קיים, ואולי לרוב. מה שאני רוצה להראות, שאנחנו באים להצמיח משפט אמת, אני חושב שאנחנו צריכים להצמיח דיינים שמכירים את בני אדם, סדרי דין, דיון בדין, הם לא שומעים אחד לפני השני, הכל בנוי על מקצועיות. אני לא חולק עליך שבפועל, בצד הזה לפעמים גם חוסר מקצועיות טוטלי, הצד השני קיים. אנחנו היום צריכים לבנות את האמת המשפטית. כאשר בונים את האמת המשפטית, אני חושב שהעולם ששני הצדדים, אדם נאמן עליהם, או בזבלה, לכל אחד צד אחד, המצב האידיאלי שבאמת שני הצדדים יגידו, הוא נאמן, הוא נאמן, הוא נאמן. הגמרא לא שמה את זה, כי בדרך כלל זה לא ככה. אבל במצב האידיאלי שיש אדם נאמן, אז גם הצד המקצועי מתקבל יותר, אם הוא ייכתב בשקלא וטריא ובמקצועיות, ולא באיזה חובבנות שאני לא יודע מה שמשהו עושים, שזה דבר נורא. הנקודה הזאת מאוד חשובה לי, כי לעניות דעתי, משפט התורה הוא לא מנוגד, והוא לא מוסר הכרה, כמו שבעולם הפסיקה. לא דורשים שמורה הוראה שפוסק תמה או טהור לא יכיר את האישה, אבל מי שברור שהוא מרחם עליה ולא יכיר את העגונה, רק מי שהלכה של הרב סולובייצ'יק בנה פילוסופיה שמנוגדת לכל התורה. אין דבר כזה. זה לא קיים בשום מקום הפילוסופיה הזו. היא מנוגדת לתורה. איש ההלכה הוא מנוגד לתורה. מה אתה מחייך? גם אני למדתי בגוש. קודם כל, לגופו של עניין, בדיני, טוב זיכרוני, אני לא אומר זיכרון, שכתוב זה שלגבי דיני נוגע, הכי טוב זה לא להכיר את בעלי הדין בכלל. אני חושב שבאמת יש פה הבדל, באמת, זה אחד ההבדלים הגדולים בין איסור ויתר לממונות. אבל אני אומר משהו אחד, אני יותר צנוע, אני אומר שאני יכול עם הניסיון, יש לפעמים מקרים, אני אומר משהו שלאו דווקא קשור אלינו, שאנשים, נגיד, ויכוח באחד היישובים, ואומרים, אני רוצה בעדה החרדית, שלא יודעים אפילו מה זה יישוב, לא יודעים אפילו מה זה מזכירות, לא מכיר את המילה הזאת בכלל. ויש כאלה שרוצים דווקא מישהו שמכיר. ואנחנו, אני אומר, בסך הכל היום המצב מאפשר לכבד את הרצונות השונים, ואני יכול לומר, אני יכול להבין את האנשים שאומרים, אני רוצה לברוח מהמגזר. אגב, לפעמים גם חרדים בורחים אלינו, ולפעמים אנחנו, אנשים מהמגזר שלנו בורחים לחרדים, וגם שם יש בתי דין מצוינים, שאני ממש, לא תטעו במה שאמרתי, יש הרבה בתי דין מצוינים, חוץ מאיתנו. זה לא, אני יודע מה אני עושה, ואני מכיר תקלות, ואני מכיר בתי דין מצוינים. אני חושב שהיום האדם יכול לבחור מה הוא רוצה, ולפעמים הוא רוצה את מי שהוא מכיר, לפעמים הוא לא רוצה את מי שהוא מכיר. לפחות אנחנו כרגע בשלב שאנחנו מאפשרים את זה, ואני אומר, זה ברוך השם, זה אפשר לתפור את החליפה בהתאמה אישית. נעבור עכשיו בעצם לשתי סוגיות. יש המון סוגיות שאפשר לדבר עליהן, אני אגע בשתיים, כמו שאמרתי. הסוגיה הראשונה זה הנושא הפשרה, והסוגיה השנייה זה היחס שלנו לחוקי המדינה. אני רוצה לומר עוד משהו אחד, דקה של הקדמה קצרה לעניין הזה. מניסיוני, ודיברתי בלא מעט מקומות על בתי הדין, אני גיליתי שלא תמיד, בוא נאמר, לפעמים המקום שהכי קשה לי לשכנע זה בבית המדרש. כיוון שהבלבטים, מישהו קצת מכיר את הסיפור של רב נחמן, החכם והתם, התם אומר, בסדר, נו, יש מלך, אז יש מלך, מה השאלה? החכם, מי אמר שיש מלך, מי אמר שזה... והרבה פעמים אתה יושב מול עורכי דין, אני ישבתי, דיברתי עם עורכי דין, עם סטודנטים למשפטים, מה שאתם רוצים, עם בעלי בתים, עם אנשי עסקים, הם אומרים בסדר, עובד דין, עובד טוב, עובד לעניין, מוציא פסקי דין סבירים, גם שופטים קוראים פסקי הדין שלנו, הם לא זהים למה שבית המשפט עושה, אבל הם סבירים, הם נראים להם הגיוניים, נראים להם רציונליים,
סבירים גם מבחינת מבחן התוצאה, מצוין. בבית המדרש לפעמים יש הרבה כאבי בטן, מרגישים שאם זה, אם זה מעשי, אז כנראה שזה לא תורה, כי התורה היא לא מעשית, ואם זה תורה, אז זה לא מעשי. ותמיד, נורא נורא קשה לי בבית המדרש לקבל, לכן התחלתי גם מזה, שתדעו לכם שזה עובד. קודם כל תדעו שזה עובד, אחרי זה עכשיו נבין איך זה עובד. אבל קודם כל, אנחנו לא באים לדבר על איזה דמיון, על איזה חלום, בוא נעשה, מה נעשה עוד 100 שנה, אלא מה שעובד היום, שכמו שאמרתי גם אנחנו לומדים, ואנחנו משנים דברים תוך כדי תנועה, אבל קודם כל זה עובד. אז עכשיו מה בנוגע לפשרה? בכל הסכם בוררות כתוב שהצדדים מקבלים את בית הדין בין לדין, בין לפשר, בין לפשרה. אין הסכם בוררות שבו זה לא כתוב. זה הסכם בוררות, זה כמעט הליבה של הסכם הבוררות. למה כתוב בין לדין, בין לפשרה? אז בואו קודם כל נתחיל קצת מהמקורות, מי שיש לו. המקור הראשון, בבבא בתרא, שאומר את הגמרא, אומר שם, לא זכור מי המורה, אומר, אמר לי דיינה דחצצת אחי דיינה, יש שם אפשרות שלומר, כיוון שיש ספק, אנחנו נגיד, יחלוקו. מתפלא מהמוראים, מה זה הדבר הזה? מה, ממתי כשיש לך ספק, אתה חוצץ באמצע, מה זה? איזה מין דיין זה? מסביר הרשב"ם, דיינה דחצצת, דייני פשרה שאין בקיאים בדין וחוצצים מחצה לזה ומחצה לזה כדין ממון המוטל בספק. וזה כינוי גנאי. כלומר, דיין אמור להחליט, הוא לא אמור לומר, אתה תובע 100, אתה אומר שאתה פטור, אז תשלם לו 50. מה זה הדבר הזה? אם מגיע 100, שישלם 100, אם הוא פטור, או שמוצאים חבור עליו הראייה, שיהיה פטור. מה זה 50? אגב, אני ככלל אצבע אומר תמיד לדיינים, ואני גם אומר את זה לעצמי. אם יצא לך חצי, תבדוק את עצמך עוד פעם. שלא הלכת למקום הנוח, הכי נוח זה להיות באמצע. אני לא מדבר שזה גם גורם לזה, שמנפחים את התביעות כדי שהאמצע יזוז. או מורידים את ההודעה, גם מה שאתה חייב, אתה לא מודה, כדי שהאמצע יזוז. אמצע זה לא טוב, בחזקת לא טוב עד שיוכח אחרת. זה קודם כל אמירה כללית, וזה אומר קודם כל שבית דין הוא לא, איך אמר לי פעם אחד הדיינים, באיזה כנס שעשינו, בית דין זה בית דין ולא בית הפשרה. בבית דין צריך להחליט. אז זה דבר ראשון. אבל את הסוגיה בסנהדרין לגבי פשרה למדתם, אז עכשיו אנחנו רק ניגע ממש בנגיעות קלות. מקור שתיים, תנור הבנן, כשם שהדין בשלושה, כך ביצוע בשלושה, נגמר הדין יהיה אתה רשאי לבצוע. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, אסור לבצוע, וכל הבוצע הרי זה חוטא, אלא ייקוב הדין את האב. אז אומר לנו רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי, קודם כל שפשרה זה רע, כל פשרה זה, גם פשרות מושכלות, גם פשרות הגיוניות, הן דבר לא טוב, כי יש דין, ואם יש דין צריך לעשות את הדין. לעומת זאת, רבי יהושע בן כורחה אומר, מצווה לבצוע, איזהו משפט שיש בו שלום, הווה אומר זה ביצוע. ביצוע, כלומר, הפשרה היא משפט שמכניס גם את מרכיב השלום, ואמר רב, הלכה כרבי יהושע בן כורחה, מצווה לממרה להוא, לבעלי הדין, אי דינה באיתו, אי פשרה באיתו. אתה צריך להציע להם את הפשרה לפני הדיון, וכך עושים בבתי הדין. שומעים לך את ההתחלה של הדיון, רואים מה מדובר, ואז שואלים אותם אם הם רוצים פשרה. וכך פוסק שולחן ערוך, מקום שלוש, מצווה לומר לבעלי הדינים בתחינה, הדין אתם רוצים או הפשרה. אם רצו בפשרה, עושים ביניהם פשרה. וכשם שמוזר שלא להטות הדין, כך מוזר שלא יתה הפשרה לאחד יותר מחברו. וכל בית דין שעושה פשרה תמיד, הרי זה משובח. אז הנה פסק לנו שולחן ערוך, שבעצם בית הדין מבחינתו, פלן A, האפשרות הראשונה והמועדפת, היא לעשות פשרה בין בעלי הדין. כי זה פשרה, זה דין שיש בו שלום, מה יותר טוב מזה? פשרה ולא דווקא באמצע. פשרה, כמו שאמרתי, בחזקת לא באמצע. אבל פשרה, לא לפסוק את הדין. ויותר מזה, השולחן ערוך במקור 4, שזה גם בסימן י"ב סעיף כ', כותב, צריכים הדיינים להתרחק בכל היכולת שלא יקבלו עליהם לדון דין תורה. עכשיו פה הסעיף הזה הוא סעיף מתאים, כי הסעיף הזה לא אומר מה, איך צריך לדון את בעלי הדין, אלא אומר מה אתה בתור דיין צריך לעשות. זה מקור בסמ"ג בירושלמי, שאומר היום אין לנו מספיק תלמידי חכמים, ולכן דיין באופן אישי כדאי לו להתרחק מלדון דין תורה. זה לא אומר רוצה לברוך מלדון דין תורה, אתה יכול להכריח אנשים לא לדון דין תורה. הם זכותם לקבל דין תורה, ואתה, אתה לא רוצה, אז תברח, אל תהיה פה. ולכן אומר הסעיף, המקור 4 הזה, בעצם כמעט לא רלוונטי לבעלי הדין. בעלי הדין מה שרלוונטי זה מקור 3, שבו אנחנו שואלים אותם אם הם רוצים דין או פשרה. וזכותם לבחור מה שהם רוצים. אם רוצים דין, יקבלו דין, אם רוצים פשרה, יקבלו פשרה. אתה רוצה להתרחק, תתרחק. תגיד לדיינים, מה זה? אז מה אתה עושה פה? אם יש דלת, על הדלת כתוב בית דין, אתה יושב שם. הרב עידו, אתה צודק, אבל במציאות יש בתי דין, ואתה יודע את זה טוב ממני, שהנידון אומר, אני רוצה דין ולא מוכן פשרה. והם אומרים להם, אתה לא מוכן פשרה,
אני מכיר בתי דין שאומרים שאם אתה לא מוכן לחתום על הסכם בוררות בין לדין בין לפשרה, נוציא לך כתב סירוב. ואני אחד מהם. אבל אם מישהו אומר לי, כי אני, ואצלנו פשרה זה פשרה קרובה לדין וכו' וכו'. אבל מי שאומר, אני לא רוצה פשרה, אני רוצה דין או פשרה קרובה לדין, אני אקבל את זה. זה כן. כן, אבל אני מכיר בתי דין שלוחצים מאוד על בעלי דין לקבל פשרה, זה אני מכיר. כן, אבל צריך להוסיף. אתה אומר את זה ככה בצורה שלך. צריך להוסיף שלצערנו הרב, הסעיף הזה בשולחן ערוך הוא תולדה שמתחילה בירושלמי, אפשר לספור צרור של ראשונים, והרב הרצוג בא ואמר בצדק, שהוא מצדיק את מה שאתה אומר, לא יהיה לנו זכות לתבוע להחזרת משפט התורה כאשר אנחנו נבוא ולומר, אנחנו לא יכולים לדון דין תורה. מבחינת האמת, אנחנו, כאשר אנחנו עושים את הדבר הזה, חולקים על עצמם. צריכים להיות ישרים. ואני חושב שצריך לחלוק על הסמן. הרב הרצוג כבר עשה את זה, אני לא הראשון. כלומר, אי אפשר לקרוא את השולחן ערוך בנשימה אחת, זה לא כתוב בשולחן ערוך, לצערי הרב. ואני חושב שאתה צודק. אחרת אפשר לסגור את גזית. אני חושב שאנחנו לא חולקים על שולחן ערוך, אני חושב שהשולחן ערוך מדבר על הדיין, ואומר לו, תתרחק מלדון דין תורה. אז אני אומר, יש פה, אם אתה לא רוצה לשבת בחדר שכתוב עליו בית דין, אל תשב פה. אתה לא יכול לשבת פה, זה עניין שלך. אבל אם החלטת לשבת פה, אז עכשיו זה כבר, אין מה לעשות, אתה צריך לחזור חזרה לדין, הדין אומר שאתה צריך להציע לבעלי הדין או דין או פשרה, ואם הם רוצים דין, אין לך ברירה, נלכדת. באמת חושב שזה הפשוט של השולחן ערוך? אני מת להגיד כמוך, אבל אתה באמת חושב? אני חושב, אני קודם חושב שזה מה שכתוב פה. אני לא, אתה צודק בהלכה, אני איתך. אני מת שאתם צודקים, אבל... יש לי כבר את הרבה זאת שהיה תלויות של אינטלקטואלית, כמה שצריך לחלוק על זה, הרב הרצוג היה אדם ישר. אני מת שאתם צודקים, הלוואי ואתם צודקים, אני גם מסכים עם המסקנה. רק אני ישר, אני יודע מה כתוב בשבילה, לא יודע מה אנחנו עושים. אני אומר שאם היה כתוב, צריכים בעלי הדין להתרחק בכל היכולת, שלא ידון את הדין תורה, סיפור אחר. אבל בעלי הדין אין המורה כזאת. בעלי הדין, יש להם שתי אפשרויות. ואם הם בחרו בדין, אז הם בחרו... אבל אתה לא חייב להיות דיין. נכון, תברח. אז תברח, אז למה אתה מקים את גזית? מישהו צריך לדון? אני באמת חושב שאין ברירה. מישהו צריך לדון. מישהו צריך לדון. יפה מאוד, נכון. זה נגד השולחן, אני חושב שאתה צודק. טוב, הסכמנו למה יישא. זה תעוזה של הרב הרצוג. אוקיי, עכשיו יש שני מקומות שבהם הפשרה היא חלק מהדין, ולכן אנחנו, קודם כל, מי שאומר אני לא מוכן לשום פשרה, אנחנו לא מקבלים את זה. קודם כל, קירות מקור 5, יש כוח לדיין לעשות דין כי אין הפשרה, במקום שאין הדבר יכול להתברר, ואינו רשאי להוציא הדין חלוק מתחת ידו בלי גמר. המקור של זה הוא הראש. הראש אומר ש... יש לו עיקרון, שאסור לדיין להוציא את הדין חלוק מתחת ידו, ככה הוא אומר, חייבים להגיע לתוצאה, למסקנה ולהכרעה, אי אפשר להשאיר את הדברים פתוחים ולומר אני לא יודע. זה אומר בעצם, אני אומר פה, זו אמירה כללית, שחוץ מהמחויבות הבסיסית שלנו, ויש לנו מחויבות חזקה לצדק, יש לנו גם מחויבות לסדר, היא יותר מינורית, משנית, שנייה, אבל יש לנו מחויבות כזאת, אנחנו לא יכולים לומר, אני מניתי הצדק ואם אין צדק אז שיהיה בלגן. לא, אם אין צדק, יהיה סדר, וזה חלק מהעסק, ופה אני אפעיל פשרה, וזה מופיע בראש בבשוט כלל קוף זין. מקור שני, מקורו בתוספות, מקור שש, אם חייבו בית דין שבועה לאחד מהם, ראשי הבית דין עשו פשרה ביניהם כדי להיפטר מעונש השבועה. היום בבתי דין אנחנו לא משביעים, קודם כל כי אנחנו באמת לא מספיק בטוחים, או כמעט בטוחים, שאי אפשר לסמוך על בעלי דין שהם יישבו שבועת אמת. וכבר ראינו בעינינו אנשים שאומרים, אני נשבע לך אנשים, באמת ויציב, וזה אחרי שהוא שיקר הרבה פעמים על אותו עניין בדיוק. ולכן אנחנו לא משביעים, אנחנו ממירים את השבועה בתשלום, וגם פה יש נוסחה בסיסית שאומרת שליש, כלומר אם אתה בחזקת פטור ויש עליך שבועה, אתה תשלם שליש, תגיד מודד במקצת, אבל זה לא אוטומטי, זה תלוי גם בנסיבות, תלוי גם בשבועות יותר קלות, אבל אלה שני המקרים שבהם הפשרה היא חלק מהדין. כן. נניח שראובן ישיבות רבים על משהו שערכו 10, ניתן לראובן יפסיד שמעון 10, ניתן לשמעון יפסיד ראובן 10, נחלק ביניהם חצי חצי, כל אחד יפסיד 5, סך הכל יפסיד 10. עכשיו נחשב רגע את ההפסד ב-
בחזקת 2, בחזקת הגבולה. אבל בזה ראובן הפסיד שמעון 100, ניתן לשמעון הפסיד ראובן 100, יחלוק, זה הפסיד 5 בריגוע 25, וזה בריגוע 25, סך הכל ההפסד החברתי הוא 50. אני סובר את הנזק בחזקת 2, זה קורה מדי פעם, אתה גורש מקורא לבחר, או חישוב של סטיית הצגת בסטטיסטיקה, יש משמעות לספור בריגוע. זאת אומרת, הצדק החברתי המרבי, במקרה שבעלי הדין אין, שבבית הדין לא יכול להכריע, אז לכן הצדק החברתי מבחינת הסך הכל החברה, הוא דווקא היחלוק הוא הצדק המיטבי. אז זו דוגמה מצוינת שמסבירה למה לא לעשות את זה, כיוון שאנחנו לא מחויבים לצדק החברתי, אלא לצדק האישי. אם בן אדם מגיע לו, לא סך הכל, ליהודי הזה מגיע 100 שקל או 10 שקלים, הוא מקבל את מה שמגיע לו. הוא לא סטטיסט בתוך ההצגה של כולנו. עכשיו זה נכון, אנחנו נשתמש בזה למשל, במצב שבו יש תביעה של 2,000 שקל, ובשביל להוכיח את התביעה, צריך לבצע בדיקה שעולה 4,000 שקל, בדיקה הנדסית סטנדרטית. במצב כזה, בית הדין יאמר, אני לא אדרוש להוציא כל כך הרבה כסף, התביעה כל כך קטנה, אני אחרי אלפי עומדן דעתי, או אני אחרי בדיקה יותר זולה, ושהיא פחות מדויקת, אני אפנה להנדסאי ולא למהנדס, וכדומה. אבל אנחנו במפורש, לא, זה התפיסה של פרופסור מאיר, היא תפיסה של ראייה חברתית, ולא תפיסה של צדק. תפיסה של צדק אומרת, מה מגיע ליהודי הזה? זה תפקידנו, וזה... אין ראיות כדי להפריע. אין ראיות, פתור. שמה כי המוחזקות היא כפולה, כי אין מוחזק, אבל אם יש מוחזק, אני מתחיל לחבלה. אני אומר, אם אין מוחזק, יחלוקו, אבל אם יש מוחזק... כן, אז זה, אחרי שוויתר אין צדק, אין מוחזק, זה פלן די, זה לא פלן בי אפילו. בסדר, אז יש מקרים שעושים את זה. טוב, אוקיי, עכשיו אנחנו, השימוש שלנו בפשרה, אני הבאתי פה שני מקורות, כמו שאמרתי, הוא פירוש, הוא שימוש מושכל. כלומר, ודאי לא דיין עדך הצצת, ואפילו לא קרוב לזה. ואני הבאתי פה שני מקורות שאני חושב שהם מאוד מעניינים. ספר מאזניים המשפט במקור 7 כותב כך: יש שני מיני פשרה, אם יש צד עשיית ישר וטוב שלא מן הדין, אז ודאי מצווה לעשות פשרה ולרדוף אחרה בכל היכולת. כלומר, יש מצב, קודם כל יש מצב עובדתי כזה, שבו יש דין ויש יושר, והם לא אותו דבר. כלומר שהדין, החוק הרגיל, הדין הרגיל, התוצאה שלו היא לא ישר והטוב. ואז אנחנו הולכים לפשרה. עכשיו, קודם כל זו אמירה לא טריוויאלית, אני מניח שיש רבנים שחושבים אחרת, שאומרים תמיד הדין הוא הצדק, תמיד הוא הישר והטוב, אבל מאזניים למשפט לא חושב ככה, ואני חושב שזה מאוד מסתבר ומתחבר גם לדברי הרמב״ם, שתמיד החוק עוסק בכלל ולא ביוצא מן הכלל, ויש יוצא מן הכלל, וכשיש יוצא מן הכלל אתה צריך להפעיל שיקול דעת, ושם תפעיל את הפשרה. אומר לנו מאזניים למשפט, מתי בעצם אני אשתמש בפשרה? כאשר הפשרה עצמה יש בה ערך מוסרי, ולא איזושהי בריחה שלי, או כזה ויתור, צדק חברתי כזה, חלוקה חברתית. אלא כאשר יש צד מוסרי לסיטואציה שלפניי, שבגללה אני אסתה מיידין, אני אעשה את זה. לתת דוגמה. פשוטה. אני מכרתי לך אוטו. מכרתי לך אוטו. בסדר, יש ליקוי באוטו. מקח טעות ומקח בטל. האוטו עכשיו צריך לחזור אליי, נכון? כשאני מכרתי לך אותו, אני הייתי יד ראשונה, אתה יד שנייה, הוא חוזר אליי, הוא יד שלישית. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאני אומר, אני אתקן לך את האוטו. מה עדיף? מה היושר? אתה רצית את האוטו הזה, נכון? רצית אותו, אני אתקן לך אותו. עכשיו, עזוב, יש דיון אם אפשר לתקן במקום לבטל את המקח. אבל אתה מבין שלהפוך אוטו מיד ראשונה ליד שלישית, זה נזק. אז זה גם שיקול. ואם הוא טעה בטעות, בטעות, מכרתי לך אותו, מקח טעות בטל, לא תלוי בכוונת זדון. מכרתי לך אותו עם ליקוי שלא ידעתי קיומו. אתה לא תספוג, אני אתקן לך את האוטו. אני חייב את המוכר לתקן לך את האוטו. אז תגיד לי, בשכל ישר, מה יותר הוגן? ממש לא. אוקיי, הרב הוא גם משתמש בזה, זה לא מקרה, אני חושב. הוא מביא שתי דוגמאות לשימוש בפשרה, אני מתחיל לקצר כבר, זה באמת מקום הנטייה, מקום 8. מהדין אל הפשרה תלוי אם, או אם הדין מסופק לדיינים, דאו להתרחק מן הספק, שמייצים לפשרה במקום, וביצוע במקום ספק, ומפני שאין הדין יכול לצאת בלא סכסוכים. כלומר, לפעמים המימוש של פסק הדין, זה באמת הצדק, אבל הוא יגרום לסגרה חדשה של מחלוקות, זה בעיקר קורה בסכסוכי שכנים.
אפילו לנו זה ניסיון לא טוב בעניין הזה. לקחנו שני שכנים שהיה להם איזשהו גבול ביניהם, והם רבו, רצו להזיז את הגבול לפה לשם, בסוף באו דיינים ואמרו, אתם יודעים מה, הכל טעות, המגרש הוא של שניכם. שניכם שותפים בכל החצר הזאת, ועכשיו מאותו יום, כל יומיים היה נופל אצלנו מייל עם תמונה, הוא הזיז את הכיסא, הוא הזיז את המתקן כביסה, וזה לא נגמר. אז לפעמים גם השיקול של שלום יישומי, לא שלום של אהבה ואחווה, שלום ורעות, הוא גם שיקול בעניין הזה. ואני מדלג לשורה האחרונה, והדרך האחר הוא שאם יראו שהדין הוא נגד היושר השכלי לפי מצב העניין, שאז כיוון שיש בידם לעשות פשרה, יש מצווה דה צדק צדק תרדוף בין הדין בין אפשרה. שוב אנחנו מבצעים את הביטוי הזה, אני חייב לומר זה שוב, זה שני אחרונים, הם לא היחידים, יש עוד אחרונים בעיקר, אני חושב שמשתמשים בביטוי הזה של היושר, אבל אני, כמו שאפשר לשאר, גם יש גם דעות אחרות. אז זה כיוון אחד שבו אנחנו נשתמש. אני חושב משהו חשוב לעצמנו, ואני חושב שהוא חשוב. הגמרא אומרת, למה פשרה היא דבר טוב? כי יש בזה גם דין וגם שלום. הרבה פעמים הדיין חושב שיש בזה דין ושלום, וזה לא עושה שום שלום. כלומר, כשאתה אומר לבן אדם, אתה מגיע לך 10,000 שקל, טוב, אתה תקבל לך 8,000, בגלל השלום. אז התובע הזה, יכול להיות שהוא שונא את הנתבע, והוא חושב שהוא רשע, אז הוא אומר, לא רק זה, גם גנבו ממני 2,000 שקל. והצד השני אומר, שלא רק שהתובע הזה הוא גנב, ולקח ממני 8,000 שקל, שלא מגיע לו, אז חשבו שאני עושה לו טובה שאני מוותר, ואני לא הייתי נותן לו אפילו שקל. הרבה פעמים שלום זה דבר שבאמת צריך לראות אותו, לראות שהוא ממשי, זה לא סתם סיסמה. לא כל פשרה היא שלום, אפשר לומר הפוך, כמעט כל פשרה היא לא שלום. ולכן אנחנו באמת דורשים מדענים להסתכל על המציאות, ולפעמים זה בא לידי ביטוי כשאתה בא שיש שני צדדים, אתה אומר, רבותיי היקרים, הדין הולך לככה, להכרעה כזאת. האם אתה מוכן לוותר לו על כך וכך תמורת יישוב הסכסוך ביניכם, המחלוקת האישית ביניכם? אם הוא מסכים, אז זה באמת נביא לשלום, כי זה בנעשה מתוך רצון טוב, לא מתוך כפייה. ואם הוא לא מסכים, אז לא, אז לא, אתה לא חייב לוותר, זו זכותך לקבל את זה. אבל באמת, זה דבר שצריך להיות ריאלי, זה לא סיסמה, זה לא איזה מיסטיקה, שאם נעשה פשרה יהיה שלום, צריך שבאמת יהיה שלום. עד כאן זה בעצם הסטנדרט של השימוש בפשרה, גם פשרה שהיא חלק מהדין, גם פשרה, כמו שאתם רואים לפי היושר. אנחנו רוצים, עכשיו אני רוצה לחדש פה משהו. אין סיכום הדבר הזה שבעצם השם יכול לבוא להיכנס לתביעה, מתוך כוונה מראש להגיע לפשרה, כלומר אני נגיד יהיה הרשע, אני אתבע מישהו על סכום של 20,000 שקל, ויכנס לדין, יגידו לו, תשמע, עכשיו הדין הולך לעלות לנו 5,000 שקל, בוא תיתן פשרה, תיתן לי 1,000 שקל אחד. חס וחלילה, אתה פשוט... חשבתי שאני אדלג על החלק השני של מוזנן המשפט, אני אקרא אותו לכבודך. במוזנן המשפט, אחרי השלוש נקודות כתוב, אבל היכי שגם מן הצד הישר והטוב, ליקה צד לזכות המתחייב, וכל עין ישפוט בצדק, שאין לזה שום זכות, אז אין לרדוף אחר הפשרה, שהרי כרודף לעשות עוול ומזיק לזה הזוכה על חינם. אם אתה כדיין שמעת את הצדדים, ונראה לך שפשוט יש פה אחד מנוון, כמו שאתה אומר, סתם טבע תביעת סרק, שמטרתה לסחוט את הצד השני, בשום אופן לא לעשות פשרה. אתה גם בא לעניין פה, אתה לא איזה צופה בהצגה. ואתה אומר, טוב, אם אתה תובע, אתה נתבע, אולי אתם רוצים פשרה, טוב, הסכמת, תשלם לו ונגמור. מה פתאום? אתה צריך תפקידך, זה לראות אם יש קייס בכלל. אם אין קייס, אם זה לא מתחיל בכלל, אתה צריך לומר, התביעה נדחית על הסף ותשלוח אותם הביתה. ובפועל, אבל זה לא קורה. זה קורה? שאתה אפשר לדעת את זה לפשרה, כאילו קוראים לאנשים לנצל את ה... אני חושב, שוב, שאלתי מה קורה, אני יודע מה קורה אצלי. אצלנו אני חושב שזה קורה מעט, כי גם, שוב, אנחנו באמת רוצים הסכמה לפשרה. ואנחנו נפעיל את ההסכמה לפשרה בצורה רציונלית, לא נעשה את זה באופן שיטתי. ואני אומר לך שגם אחרי כל המגבלות האלה, אני אגיד לך שכולם מבינים. אני אומר לך שאנחנו, לדעתי, אנחנו מציעים פשרות שהן טובות לצדדים, וגם לא תמיד הם מבינים את זה. והיה לנו מקרים גם שהצדדים הסכימו ואחרי זה התעצבנו. זה גם קורה, וגם אמרנו מזה לקטח. היום שאנחנו מציעים פשרה לבעלי דין, אנחנו אומרים לו, טוב, תחליט עכשיו. אני אומר לו, תצא החוצה, יש לך 10 דקות לחשוב, ואז תחליט אם אתה רוצה פשרה. כי זכותך לקבל דין. מזה זה מתחיל. זה אומר, זה נקודת היסוד, זה בית הדין, לא בית הפשרה. פשרה זה הסכמה. ירצו, תקבלו, לא תרצו, לא תקבלו. עכשיו אני רוצה בעצם להציג פה שימוש כמעט הפוך בסמכות הפשרה. שממש, ממש הפוך לחלוטין. לא לברוח מהדין, אלא לחזור לדין השלם. ואני אקרא פה את סיכום, אולי לפני כן מילה אחת הקדמה. לצערי, וזה לצערי כולנו, ההלכה, שולחן ערוך, בעצם מטיל בתוכו סדרה ארוכה של מגבלות על הדיינים בימינו. כלומר, חוץ מזה שיש לנו מגבלות חוקיות שאסור לנו לעסוק בזה ובזה ובזה וכו' וכו', אבל חוץ מזה יש לנו גם מה שנקרא מגבלות פנימיות. למשל, דבר שאתם כולכם למדתם, זה שאנחנו לא יכולים לדון היום בדיני קנסות. עכשיו, כשלומדים את זה בגמרא, אז אומרים, טוב, אז לא דנים בדיני קנסות. בסדר, אני לא יודע, אולי פה לומדים אחרת, אבל ברוב המקומות, אז אומרים, בסדר, אז לא.
עכשיו, אם מגיע לך מחר בבוקר תביעה של מישהו שבמהלך ויכוח בין שכנים שברו לו את האף, אז מה אני אמור להגיד לו? תלך למקום אחר, לא, כאילו, תשאר בבית, אין לך כתב סירוב, לא, אסור להתבוא בבית משפט, כי גם להם אין סמכות, נכון? זה ערכאות, ואצלי אני לא יכול לדון כי גם לי אין סמכות, אז נגמר הסיפור. אז סורי, אתה מפריע לך פשרה, יש לנו יותר גרועים. ואנחנו, קודם כל, ההלכה עצמה, לא כי אנחנו, לא יכולים לקבל את המצב הזה, שבוודאי יש את המגבלה הזאת, עוד מעט נראה, אבל יתרה מזו, יש הרבה מגבלות נוספות שבעצם כובלות את ידינו. ומה שאנחנו בעצם עושים היום בהסכם הבוררות שלנו, הוא שאנחנו בעקבות מאמר חשוב של הרב זלמן נחמיה בשם שבחי הפשרה, אנחנו בעצם מבקשים את הסכמת הצדדים להעניק לנו את הסמכויות המלאות של בית דין של תורה. לתת לנו את מלוא הסמכויות כדי שנוכל לדון דין תורה שלם. אתם הסכמתם על קיבלו עליי כדי לדון לקנסות? יפה. ועכשיו אני קודם כל אקרא לכם את... זלמן נחמיה כתב את זה גם על קנסות, על עולם הראיות. על קנסות גם. עכשיו אני קורא קודם כל את הסיכום כנס לדיינים בראשות הרב אריאל והרב ליאור, מקור 9, מתפרסם בתחומן, זה עמוד 1, אפשר לקרוא בקלות. רגע, שנייה אחת. קודם כל, שאלה טובה. כתבנו ככה, סמכות הפשרה מאפשרת לבית הדין להכריע בשאלות עובדתיות, על פי עומדן דעת, להכריע במחלוקות בין פוסקי הלכה גם כנגד טענת קימני, לחייב בתשלום מי שחייב בדיני שמיים, כגון מזיק בגרמה, זה הרב ראם הזכיר, לחייב בדיני כנסות כמשמעם בהלכה, ובכלל זה בנזקי גוף, ולהטיל כנס שיש בו תקדים בהלכה ובדין עדי מלכות. בקיצור, הכל, כל הארסנל. עכשיו אני נעבור אחד אחד. ושוב, הכל על קצה המזלג. מקור 10, הרמב״ם, דברים מפורסמים, דיני כנסות כגון גזלות וחבלות וכיוצא בהן, אין דנים אותם אלא שלושה מומחים, והם הסמוכים בארץ ישראל. השולחן ערוך מביא את פסיקת הגאונים, אף על פי שדיינים שאינם סמוכים בארץ ישראל אינם מגבים כנסות, מנדים אותו עד שיפייס לבעל דינו, מכיוון שייתן לו שיעור הראוי לא מתירים לו. אני חושב שקודם כל הסעיף הזה הוא מאוד חשוב. הוא חשוב קודם כל כי הוא מראה מה, איך הדיינים, ואני אומר פה במקרה הזה זה הגאונים, מסתכלים על המגבלה הזאת. אומרים, אוקיי, אין לנו סמכות כי אנחנו לא סמוכים, אנחנו לא יכולים לדון דיני כנסות. אז מה אנחנו עושים? מישהו צריך לטפל בבעיה הזאת. והמישהו הזה זה אנחנו, אין מישהו אחר שיעשה את זה. הם לא שולחים אותו לגרים בחוץ לארץ, אפשר לשלח אותו לבית המשפט של הגוי. הם לא חושבים שמישהו אחר יטפל בבעיה, אז הם אומרים, אין לנו סמכות, אנחנו נמצא מסלול עוקף כדי לייצר פתרון. המסלול שלנו זה ננדה, עד שהמזיק יפייס את חברו. זה מסלול שהשולחן ערוך כותב אותו, והיום אין לנו סמכות לנדות, לכן המסלול הזה נחסם בפנינו. אז מה אנחנו עושים? אנחנו אומרים, אנחנו נבקש את הסכמת הצדדים. עכשיו, לגבי הסכמת הצדדים, אני שאלתי פה, למה שהמזיק יסכים לחתום על הדבר הזה? עכשיו, פה יש שתי רמות. הרמה הקלה יותר היא שאנחנו אומרים לצדדים, רבותיי היקרים, שלום, האם אתם מעוניינים להסמיך אותנו לדון בדיני כנסות? ואז אם יגידו כן, כן, והם לא. אנחנו קצת יותר מרחיבים, ואנחנו, אני אפשר להרחיב בשתי רמות. הרחבה הראשונה היא, אז כך יש פסק דין של בית הדין הרבני שעסק בכך, שנייה אחת, פסק דין של בית הדין הרבני שאמר, כיוון שהתביעה היא דיני כנסות, תביעה תקיפה, וכיוון ששני הצדדים באו וחתמו על הסכם בוררות בין לדין בין לפשרה, מה הם חשבו? הרי הנתבע יכול להגיד, אני לא רוצה לבוא, לא רוצה לדון איתך כי אין פה דיינים סמוכים. בעיה שהנתבע הסכים לבוא וחתם על הסכם בוררות, הוא הסכים לקבל את בית הדין שידון אותו גם בדיני כנסות. אז זה רמה שנייה, רמה המתונה יותר. הרמה המרחיבה עוד יותר זה מה שהרב זלמן נחמיה אומר, זה שאנחנו אומרים, חתמת על הסכם בין לדין בין לפשרה, הפשרה שלנו כוללת גם דיון בדיני כנסות. ומה הרציונל של זה? הרציונל אומר ככה, המזיק, החובל, גרם נזק לחברו, הוא חייב, זה לא שהוא פטור, זה שאין מי שידון אותו זה לא משהו פטור, ודאי שהוא חייב. כן, תראו, קצת אותו מדן שם בתפיסה, ודאי שהוא חייב. הבעיה היא סמכות של הדיינים לדון אותו. לא. אתה מדבר על כנס, הטלת כנסות של בית הדין לבין דיני כנסות, דיני חבלה זה רובם ממון. אוקיי, אבל אני אומר, ודאי שאפשר, ודאי שהוא חייב דיני שמיים, זה ודאי שהוא חייב. זה עובדה שאפשר לתפוס, ואפשר גם לעשות דיני עצמו. אז ודאי שהוא חייב. אלא מה? לי אין סמכות לדון. עכשיו אני אומר לו, תשמע, מה זה פשרה? פשרה זה משהו ששני הצדדים מרוויחים ממנו. אז אני עושה עסק, שאני מסכים שאני מחייך כשאני אומר אותו, אבל אני גם חושב שהוא נכון. אני אומר לחובל, תשמע, אני עושה איתך עסק. אני עכשיו דן בעניין הזה. מה שהצד השני יקבל זה את הפיצוי לחבלה. ומה שאתה תקבל זה אני פותר אותך מהחוב שאתה חייב בו. אתה עכשיו מסתובב עם חוב עליך, שיכול לעשות, לא אכפת לך מזה, אבל אני אכפת לי מזה, ואני אעשה לך עסק טוב, שבו
הוא יקבל את הפיצוי שלו, ואתה תקבל תור לחלוטין. עכשיו, יש לך פשקה, יש לך פתק מבית הדין, שאחרי ששילמת ככה וככה, סיימת את העניין. זה לא נשאר פתוח, זה לא אולי, זה לא בערך, זה לא עניין של משא ומתן. אנחנו נגיד לך כמה אתה חייב ובזה סיימת. אני מסכים שאני מחייך שאני אומר את זה, שזה מרחיב מאוד. עכשיו, אני עוד פעם, אני מאמין בזה לחלוטין, אני מאמין בזה קודם כל כי מישהו צריך לדון בזה. אין לי ספק כלפי שמיים. ואני אומר, בתוך הפורמולה, בתוך הנוסחה, אנחנו משתמשים בפשרה. היום מה שאנחנו עושים, זה מופיע היום המקור 9, מופיע כהחלטת מדיניות הלכתית של בית הדין. ומי שבא לבית הדין מקבל את בית הדין עם המדיניות ההלכתית שלו, ולכן אני אומר לו, אני לא יודע אם הוא טרח לקרוא את כל מה שכתוב באתר שלנו, אבל אם הוא טרח אז הוא יראה את זה כתוב שם. אז זה לגבי דיני קנסות. דבר שני, תראה, אני חמה, אתה שואל פה שאלה שהיא דילמה קשה, אני אסביר למה. יש תשובה, נדמה לי תשובה או איגרת של הרב קוק שאומר שאסור לדון דיני קנסות. אם צריך, כלומר, גם אם אתה דן, אז תדון לא דיני קנסות. לא, אז מה שאתה אמרת שיש איסור זה מחלוקת, יש סתירה ברן, ואחר כך באחרונים, האם אפשר לקבל, ולכאורה מוסכם שהאחרונים הסכימו שאם יש קבלה מפורשת זה מועיל. אני חמה שהוא, דיני קנסות, אנחנו עד היום עסקנו בשלוש תביעות לדיני קנסות. לנו עד היום. הן עוררות הרבה שאלות, גם שאלות של תמחור הנזק, אין לנו הם עבדים בשוק. יש לנו סדרה של שאלות. אני אומר, איך אומרים, אני פותר לך את הבעיה בזה שאני לא בטוח שאנחנו דנים דיני קנסות עד הסוף. כי באמת זה שדה שהוא לא חרוש מספיק. האם זה שאלה באוריינטציה של דיני קנסות? תראה, אני מוכן לחתום על פשרה באוריינטציה של דיני קנסות. האוריינטציה שלי היא שתמיד אנחנו רוצים בסוף לייצר כללים. כלומר, אני רוצה ליצור ודאות משפטית שהתיק הבא שיגיע אליי, אני לא צריך לסובב סביבון ולראות מה יצא לי. אלא אני רוצה שיהיה רציונל, ברור, שיודעים אותו, יודעים איך לתמחר אותו. עכשיו, לא, זה אמרתי בהתחלה. הפשרה היא לחזור אל הדין. למה זה לא הדין? כי זה לא השולחן ערוך. לכן זה לא הדין. אבל אני בעצם חוזר, אני רוצה לחזור על הדין, אני אומר את זה. יש לי שאלה, אמרת על רזה מלכים, אני מאוד שמח. המאמר שלו זה לא מופיע, הוא אמר זה כתוב? לא, זה כתוב, אני אראה לך, זה כן כתוב. אתה רוצה על המקום, אני לא יודע אם אני צריך את הדפדוף. לא, אני אשמח, אני מת לב. אני אמצא את זה תוך כדי, בסדר? לא, אני איתך. אוקיי, הלאה, מקור הבא. זה לא כתוב, אני בעד. מקור הבא, הוא אומר את זה, אני לא אמצא לך את זה. מקור הבא. אז אין לך, זה, אני, לא. זה סוד הבית השלישי, שהוא בנוי. לא, האמת, אני אגיד פה מילה אחת, מה שהרב רם אמר הזה, אני, משהו אחד כללי, אני למדתי מדעי המדינה, אז אני יכול להגיד את זה בעל מקצוע. סמכות, הגדרה של לגיטימציה, היא הפעלת כוח מתוך הסכמה של מי שאתה מפעיל עליו כוח. אוקיי, וזה באמת הקושי הגדול בלהיות מנהיג פוליטי, שאתה מפעיל כוח על אנשים שהם בעצם מקור הסמכות, הם הבעלי הבית שלך. כל מערכת פוליטית, גם בית המשפט הוא גוף פוליטי בסך הכל, הוא מסתמך על לגיטימציה ציבורית. בדרך כלל לא חושבים על זה ככה, חושבים על הסמכות החוקית שלו. עכשיו תחשבו שנייה על זה גם בהקשר של בית הדין הרבני. בית הדין הרבני, עם כל הביקורת שיש עליו, עובדה שעדיין יש לו לגיטימציה ציבורית. יש לו אולי, יש ביקורת עצומה עליו, או ביקורת גדולה עליו, אבל יש לו לגיטימציה ציבורית, ואני חושב שזה לא מקרה. אתה שואל אותי מה נעשה כשפעם איזה דיין אמר לי, אמר לי, אני לא רוצה להיות בית דין קבוע. אם אני בית דין קבוע, אני צריך לדון בכל דין, ואז אני לא יכול להגיד שאני דורש פשרה. גם הבעיה הזאת נפטרה, יש תשובה של הציץ אליעזר שאומר שהיום דין תורה זה בין לדין בין לפשרה. זה הדין היום, זה בגלל שזה המנהג. אפשרות שנייה היא לומר שיהיה חוק של הכנסת, שאומר שהציבור מקבל על עצמו, הוא מעניק מחדש את הסמכויות לבית הדין. אני לא נבהל מזה, אני לא נהנה מהגלות הזאת. כלומר, לומר שאני איזה שאני פועל במסגרת חוק הבוררות. יש פתרונות גם במסגרת... למה? אני באותו יום, אותו חוק שיחייב אותו להגיע לבית הדין, היא המקבע שבית הדין הזה מוסמך לדון בדיני קנסות. תסתכל, הרי מהעבר מובא בסמן, בסימן בית, שאומר שאפשר לדון דיני קנסות במסגרת תקנות הקהל. אין לי בעיה לעשות את זה, כי אני אומר, אנחנו... קודם כל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות את זה. אוקיי, אני... מה? טוב, אני בעד. אני אמשיך לרוץ. בעיה שנייה, בעיית קימלי. מקור 12,
קימלי זה מקורו במרדכי, מי שפיתח את זה מאוד זה השייח. קימלי אומר שאם יש מחלוקת, יכול המחזיק, המוחזק, הממוני, לומר, קימלי כדעה שפותרת אותי, ולכן אני לא אשלם. עכשיו, לא רק שהוא יכול לומר את זה, אלא גם לא צריך לומר את זה, אלא בית הדין אומר את זה בשבילו. יוצא מזה שאם יש מחלוקת שולחן ערוך רמה, אז לא מוצאים המון, יש שתי דעות בשולחן ערוך לא מוצאים המון, יש שתי דעות ברמה לא מוצאים המון. התומי מקביל את זה רק לדברים שמובילים לתוך השולחן ערוך, יש אחרונים שמרחיבים את זה גם למחלוקות נוספות, ולכן אני ראיתי פעם איזה פסק דין, שסוקר שמונה הראשונים והאחרונים שמחייבים, בסוף מביא רשות גינת ורדים שפותר נדמה לי, ואז הוא אומר, טוב, קימלי ולכן פטור. עכשיו אתם מבינים מה המשמעויות של זה להתנהלות של מערכת משפט, ומי שלא מבין, אז אנחנו נקרא את מקור 12, אומר הרב הרצוג ככה, ואם לקימלי כמעט שלא תמצא ידיך ורגליך להוציא שום דין תורה לאורה, ובטוחני שנמשיך באותה הדרך בשום אופן לא נצליח להכניס את חושן המשפט בתור הקודקס של המדינה העברית. ככה הוא כותב, במידה רבה הוא צדק. שוב, אנחנו אומרים, כאשר, עכשיו, במקור בוודאי שזה לא היה ככה, הייתה סנהדרין, אתה מכריע הלכה אחת לכל ישראל, ובזה זה היה נגמר. להפך, כל המציאות של מחלוקת שנשארת פתוחה ולא מוכרעת, שהתחילה מבית שמאי ובית הלל, היא כולה בעצם תוצאה של אין סנהדרין. ברגע שאין סנהדרין, גם לא יושבים למניין, ואז לא מכריעים את הדין. אז שוב, אנחנו אומרים לצדדים, הסכמתכם לפשרה מסמיכה אותנו להכריע במחלוקות הלכתיות. כמו שכתוב בהתחלה במקור 9. אני חייב להוסיף על זה. גם איתה אני חפש. אני מתנגד לכל התיאוריה של הרב הרצוג ושל כולם, אם מקים לי, עטוב עם כפי שהבאת החולק, עד גבול מסוים, עד השולחן ערוך. לעניות דעתי, אין לי ספק בזה. זה מצמצם. אני לא יכול להסתדר בלי הפתרון של הרב ידעו עם מה זה. אבל אם יש מחלוקת, והדיין חושב שבעולם הראיות השיטה השנייה לא נכונה, ברור שהנתבע לא יכול להגיד קימלי. הדיין יגיד לו, השיטה הזאת היא דחויה. זה נכון שיש הרבה מחלוקות שאין בכוחנו להכריע. הכרעה לא צריכה סנהדרין, כמו שאני יכול לפסוק באיסורי כרת כדעת פלואים. מה הקשר לפשרה? אני אגיד משהו על מה שהרב ראם אומר. קודם כל, זה באמת, יש דיינים... עדיין אני צריך... יש דיינים כאלה, יש דיינים שכל מחלוקת אחרונים זה קימלי. אני פעם חושבת עם איזה דיין אחד בדין, אז הוא אומר לי, תשמע, כל דין שבא לפניי, אני תמיד שואל, הרי ממילא לא נכריע, ממילא זה יהיה ספק, אז אני שואל, מה הדין בספק במקרה הזה? אז אמרת לו, תשמע, אני לא יודע למה אתה אומר את זה, יש הכרעות עובדתיות, יש הכרעות הלכתיות, לא כל דבר זה ספק, אבל ודאי שיש כיוון כזה ויש כיוון כזה, ואנחנו בסופו של דבר... אין כיוון, לא. אני לא מבין, באיסור ואתר, בקרת, בנידה, באים למורה הוראה, הוא פוסק טהור, אז איך הוא יכול לפסוק טהור אם הוא לא הכריע? הוא חייב להכריע. אז למה בדברים המלון, אם הדיין, עכשיו אני מסכים שצריך את מה שאמרת, כי יש מחלוקות של מי אנחנו שנכניס את ראשינו בין הערים, אבל האמירה שכל גלגלי אפרים שמוצאים בפרויקט השו"ת הוא יכול להגיד קימלי, זה לא נכון. זה ברור שזה לא נכון. אני יכול לומר שוודאי זו עמדת המיינסטרים. המיינסטרים לא מקבל כל קימלי, אבל נכון. מצד שני, אנחנו צריכים את זה גם בשוליים. טוב, דוגמה אחת לפני האחרונה, גרמה. אגב, גרמה כפרקטיקה בבית הדין הוא לא בעיה, אני יכול להגיד לכם. כמעט זה דבר מאוד נדיר, אני לא יודע למה, זה לא קרה לנו הרבה בעיות בעניין הזה. עכשיו, לכאורה הפתרון לבעיית הגרמה הוא היה פתרון מאוד פשוט. יש שני פתרונות. פתרון אחד, הוא להכריע במחלוקת. יש ארבע שיטות לפחות מה זה גרמה. אם הולכים לשיטת הרמב״ם, שמחייב כמעט בכל נזק עקיף, הרמב״ם כותב כל הגורם להזיק חייו, מי שלא זוכר. ברמב״ם אין בכלל את הביטוי גרמה, גרמה זה בינה בארמית. הרמב״ם כותב בעברית, כותב כל הגורם להזיק חייו. יש לו מגבלות מסוימות, אבל בסך הכל היה, הם מכסות את רוב מה שעומד לפנינו. יש לנו את שיטת הריצבה שאומר שכל מה שמצוי זה, גרמה, זה גרמי שחייב, והריצבה לפי פרשנות הרמ"א וערוך השולחן, זה כל מה שמצוי בימינו זה גרמי, זה גם לא בעיה. אז נשאר לנו רק הדעות החולקות, אבל גם לאליבא דעות החולקות כתבו אחרוני זמננו שצריך לתקן תקנה בעניין הזה. כתב את זה רב אברום, והבאתי פה ציטוט של מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, מקור 13, במציאות הטכנולוגית המתפתחת גוברת בהתמדה יכולת להסב נזקים פיזיים ואפילו וירטואליים של ממש בלי להתחייב, הבקשה שטוחה, הסמכות קיימת, ועיניים נשואות במידה ויעלה ביד גדולי הפוסקים לתקן בנידון. אם יצליחו לגדור פרצה חברתית של ממש, אף ישכילו בה בבד להרים קרנה של תורה. אז למרות האמירות האלה, אין תקנה שמחייבת בגרמה. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים עוד פעם, אם בבית דין שלם, בית דין שיש לו את מלוא הסמכויות, יש תקנות. ותקנות זה חלק מהדין. התפיסה של התורה אומרת שצריך גם תקנות. אם יש סמכות לתקנות, זה אומר שצריך אותן.
ואגב, חלק מהתקנות יכולות להיות תקנות שהמדינה מתקנת. זה לא דבר רע, זה לא איזה קביים, למה זה ככה. בקהילות ישראל, נגיע את זה בחלק השני, בעזרת השם, למרות שאני כבר עובר את הזמן. נגיע בחלק השני לזה שיש תקנות וטוב שיש תקנות, אבל כל זמן שאין תקנות, אז אנחנו מבקשים את הסמכות לחייב במסגרת השערה. בנושא גרמה במיוחד, יש בזה צורך, כיוון שמדובר על דבר שחייב הוא בדיני שמיים. ואז אני אומר לאדם, אתה תיפטר מדיני השמיים שלך ותחשלם ממון. זה לא מצב שאדם הוא פטור לחלוטין, וסתם תפסתי אותו והתלבשתי לה, וזה אנחנו בדרך כלל לא נעשה. הדוגמה האחרונה, הכרעה בדיני ראיות, גם פה אני חשוב לי גם לתת את הדוגמאות. אני כמה פעמים הזמנתי נשים להעיד בבית הדין. פעם אחת הזמנתי עורכת דין אחת, מעורכת דין דתייה, יראת שמיים, נכון? אם הייתה חילונית, הייתה פשוט באה. אבל היא עורכת דין דתייה, אז היא אומרת לי, אבל איך אתה מזמין אותי? הרי אישה פסולה לעדות, מה יש לי לעשות בבית הדין בכלל? עכשיו, קודם כל, אמרתי לה, תשמעי, גברתי, אני קודם כל מזמין אותך, אז בבקשה תבואי. ודבר שני, יש פה באמת טעות מפורסמת. הרמב"ם כותב שבדיני ממונות, וזה המקור 14, אני כבר לא אקרא אותו, הדיין צריך, יכול וצריך לדון לפי נטיית ליבו, והוא כותב דברים שדעתו נוטה להם ושנאמת והדבר חזק בליבו שהוא כן. אף על פי שאין שם ראיה ברורה. כלומר, הבסיס, נקודת המוצא בדיני הראיות בממונות היא השכנוע של הדיין. אני אגיד לכם גם עוד דבר מעניין, שכשאתה רוצה להשוות את דיני הראיות בהלכה לדיני הראיות בחוק הישראלי, אין מה להשוות בכלל. כי החוק הישראלי אומר שהשופט צריך להשתכנע. זה כל מה שכתוב. אין פרטים כמו אצלנו, כל כך הרבה פרטים של דיני טוען וניתן ודיני ראיות. אצלנו יש פרטים, אבל פרטים, כמו שהרמב"ם מסביר לנו, הם הדבר השני שאתה עושה. קודם כל תשתכנע. לא השתכנעת, תלך לראיה הפורמלית. מה הראיה הפורמלית? שני עדים. שני עדים, גם אתה לא משוכנע, אתה יכול לסמוך עליהם. בדיני נפשות זה לא כך. בדיני נפשות, על פי שני עדים יקום דבר, ואם אין שני עדים, אין כלום. ולכן, קודם כל, זה הבסיס, ולכאורה אם היינו דנים דין תורה לפי מה שכותב הרמב"ם, בכלל לא היינו מתחילים משני עדים. ואגב, אני אספר לכם שבכל החמש שנים שאני בעניין הזה, לא היה מקרה אחד שהגיע לפנינו שהיו בו שני עדים כשרים. אף פעם, אפילו פעם אחת לא. כי אף אחד לא מביא איתו שני עדים לפני שהוא שובר חלון, ואפילו לא שני עדים לפני שהוא חותם על חוזה. לא היה מקרה אחד כזה. אז אני אומר שעד היום לא קרה, פקט, עובדה. עכשיו, אלא מה, אחרי שהרמב"ם כותב שזה הדין, הוא אומר, מי שרבו בתי דינים שאינם הגונים, אז קבעו חז"ל תקנה, תקנה הפוכה, שאוסרת על הדיין לסמוך על שיקול דעתו, ודורש ממנו להסתמך על ראיות פורמליות. עכשיו, למרות שהרמב"ם כותב את זה, אז גם נפסק בשולחן ערוך, הראש סבר אחרת, וסבר שבאום דנא דמוכח כן אפשר לפסוק, על פי אום דנא דעת. ועכשיו השאלה היא מה כולל אום דנא דמוכח, מתי זה כן, מתי זה לא. גם כאן, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו משתמשים בסמכות הפשרה בשביל לתת לנו את הסמכות להכריע על פי אומדן דעתנו, כמו שבעצם היה בבתי הדין המתוקנים והשלמים. גם כאן אנחנו לא נהיה שרירותיים, לא נגיד טוב, אגב בית המשפט מאוד מקובל לעשות את זה, שמעתי את שני הצדדים והשתכנעתי ממה שאומר צד אחד, ובית המשפט טוב שהוא עושה את זה כי זה החוק הישראלי, ככה הוא צריך לפסוק לפי החוק. אבל אנחנו לא נגיד, שמענו את פלוני, את התובע, שמענו את הנתבע, הנתבע יותר משכנע. דווקא טוב, נתבע הוא מחזיק, אבל לא נאמר טובע יותר משכנע. אין דבר כזה, אתה צריך להסביר למה. ולכן אנחנו הרבה פעמים נשתמש, וזה חלק מהחוכמה של הדיינים, גם את זה אגב, את הטכניקה הזאת למדנו מהרב זלמן יחימיה, לנסות להוציא מבעל הדין שהוא יודע בעצמו. עכשיו, זה לא שהוא בא ואומר כן, בוודאי שאני חייב, אבל כשאתה שואל אותו כל מיני שאלות, ומאמת אותו עם כל מיני ראיות חלקיות, או ראיות שיכולות להיות מאוד בעייתיות, לפעמים מביאים לך מייל מודפס. כל אחד יכול לשבת בבית ולייצר את הדף כזה, דף וורד, שי כמו מייל. ואתה מאמת אותו עם המייל הזה, אתה אומר, תגיד לי, אתה כתבת את זה? הוא אומר כן. יופי. עכשיו, הוא לא מודה שהוא חייב, הוא מודה שהוא כתב את זה. ואם הוא מודה שהוא כתב את זה, כשאני מסתכל בפנים, אני רואה שהוא חייב. אז אנחנו דואגים למצות את הראיות מתוך הדברים שמובאים לפנינו. זה גם הרמב"ם מודה שאפשר לעשות. אבל גם במקרים שיש לנו, והיו לנו בסך הכל מעט מקרים, של אנשים שמשקרים במצח נחושה, אנחנו משתמשים בראיות מסיבתיות, בראיות, אני סתם אתן דוגמה אחת קטנה, היה לנו מקרה של תקיפה, מישהו שבר לשני את האף, או לפחות תעברו אותו שהוא שבר לשני את האף, והוא אמר, לא היה ולא נברא, לא נגעתי בו מעולם. הבאנו שם, עשינו שם שני דברים, אמרנו לו, בוא תראה לנו, איך עמדת כשזה קרה? בוא תעזור לי. אז אמרנו לו, באיזה מרחק עמדתם? אז הוא אומר, 40 סנטימטר. אוקיי, 40 סנטימטר זה בלטה ושליש, זה מרחק כזה, עמדתי מולו, אמרו לו, ואז מה קרה? לא יודע, פתאום התחיל לרדת לו דם מהאף.
ואומר, ואיך זה קרה? הוא לא יודע. זה לא שהוא נפל, לא יכול לשאול. זה לא שהוא נפל, אתה אומר, שמע, זה נשמע, מישהו פה לא אומר את האמת. וחוץ מזה, היה לנו ראיות מסיבתיות שאותו אדם, שאותו נתבע, הודה בפני אנשים אחרים שהוא באמת עשה את זה. עכשיו, כראי נסיב, הוא לא הודה, אמר, שלום, אתם מדי, אלא הוא סיפר לאנשים שהוא עשה, ועכשיו הוא רוצה שיעזרו לו, וכו' וכו'. אז בית הדין, שהוא צרף את כל הראיות האלה, אמר, תשמע, אין לי פה שני עדים, ויש לי פה הכחשה ממש, מילה מול מילה, אבל בסוף אני יכול לקבוע שהאדם הזה עשה את זה. כן. נכון. זה לא עדות, זה ראייה, זה שני מונחים שונים. כן, אני מסכים. כל הראיות, נשאר את זה. הרב ראים הוא לומדן, אז הוא אומר לך את זה בלומדן. נכון. נכון, נכון. סוד גדול. אישה היא לא עד. עד, יש לו מושג הלכתי. נכון. למה ראיות? גם אבן זה ראייה. זה לא, זה לא מצד הפגיעה. ואגב, אני לא פוסל את האפשרות שאנחנו נקבל כתקנה של אנשים עדים ממש במונות, אבל כרגע אנחנו אנשים עם ראייה, ואני אומר, אגב, כמו שגברים עם ראייה. כלומר, בדרך כלל זה באותה רמה של ראייה. טוב, עד כאן נושא הפשרה. עכשיו אני אשתדל לעמוד במילה שלי ולהזדרז. ולדבר על יחסינו, מערכת היחסים שלנו עם חוקי המדינה. אנחנו מתחילים מזה שהלכה פסוקה היא שאסור לפנות לבתי משפט שגויים, איסור ערכאות שמופיע במקור 15 בגמרא, מקור 16 ברמב״ם, מפורסם מאוד, מי שלא מכיר שיקרא. בדברי הרמב״ם יש לנו שתי גרסאות. לפי מקור 16, שזו הגרסה המקובלת, כתוב כל הדן בדייני עקום ובערכאות שלהם, אף על פי שהיו דיניהם כדיני ישראל הרי זה רשע, כלומר שהבעיה היא בגברה, מי הדיין, לעומת זאת גרסת מפעל משנה תורה היא כל אדם בדיני גויים ובערכאות שלהם, אף פי שיהיו דיניהם כדיני ישראל, הרי זה רשע. עכשיו, מזה התפתח מי שלא ראה, יכול להסתכל, יש מאמר של השופט בזק בתחום מן ב' שאומר, אנחנו בתי המשפט של מדינת ישראל איננו ערכאות של גויים, כיוון שהבעיה היא בגברה, ואנחנו יהודים ולכן זה בסדר. אבל כבר הרבה זמן לא קראתי אותו, אבל אני חושב שהוא התעלם ממה שכתוב בשו"ת הרשב"א, שזה גם תשובה מאוד מפורסמת, שמדבר על בני זוג, אישה שנפטרה, ויש ויכוח על הירושה שלה, ואומר, נדמה לי אבא שלה, שאומר, אנחנו מנהגנו פה לדון לפי דיני הגויים, לכן אבא יורש ולא אברהם. עונה הרשב"א כך, מקור 18, תשובה, כל דבר שבממון נהוג קיים, לכאורה זה מאוד מקל, ומכל מקום לנהוג כן, מפני שהוא משפט גויים, באמת נראה לי שאסור, לפי שהוא מחכה את הגויים, וזהו שהזהיר התורה לפניהם ולא לפני גויים. ואף על פי ששניהם רוצים בכך, והוא דבר שבממון. שלא הניח התורה את העם שהוא לנחלה לו, על רצונם שיקרו את חוקות הגויים ודיניהם, ולא עוד אלא אפילו לעמוד לפניהם לדין, אפילו בדבר שדיניהם כדיני ישראל אסור. מה אומר הרשב"א? הוא אומר, כשהרמב"ם כותב שאסור לדון לפני דיינים גויים שדנים כדיני ישראל, זה לא בא לומר שרק המקרה הזה אסור, אלא שאפילו המקרה הזה אסור. ברור שאסור לדון לפי דיני גויים. זה ברור. למרות, עכשיו, הוא אומר דבר מאוד מעניין, זה דבר שתלוי בכוונת הלב. כי מותר להתנות על דבר שבממון. כלומר, אם אני עושה איתך עסק, ואני אומר לך, תשמע, הסיכום בינינו הוא שהסחירות בינינו תהיה לפי הכללים 1, 2, 3, 4, 5. במקרה זה זהה לחלוטין לחוק הסחירות של מדינת ישראל. הכל בסדר, כל דבר שבממון תנאו קיים. אבל אם אני אומר, אני מקבל עצמי את החוק הזה, כי אני רוצה לחכות את הגויים, כלומר, זה דבר שלי, במניע שלי, אז זה אסור. וזה נכלל באיסור לפניהם ולא לפני גויים. האיסור לא מדבר רק על הגברה, אלא גם על החוק. לא רק על הדיין, אלא גם על הדין. כך כותב לנו הרשב"א, ותקראו את המשך דבריו החריפים המפורסמים, שהוא אומר, דבר פשוט, הוא אומר, אם כל דבר שבממון תנאו קיים, ואנחנו יכולים להתכנס כולנו ולקבל על עצמנו חוק אחר, חוץ מחוקי התורה, אז הקדוש ברוך הוא היה פותר אותנו מסדר נזיקין, ופותר אותנו משולחן ארוחה של משפט, והוא כותב שם סעיף אחד, כל דבר שבמעון תנאו קיים, תחליט מה שאתם רוצים, כמו שלגויים, יש מצוות דינים. אם הרמב״ם והקדוש ברוך הוא לפניו, הטריחו את עצמם לעסוק בעניינים האלה, כנראה שהם חשבו שזה החוק. עכשיו נכון, שאתה יכול בשוליים לתקן תקנות שיש להם מטרה מסוימת, אבל אתה לא יכול להגיד, אני בא להחליף את החוק הזה. וזה העיקרון. עכשיו לכן, כשאנחנו באים לדון, ואני אומר, אני לא עוסק עכשיו, הנושא עכשיו לא יהיה יחסנו לבתי המשפט של מדינת ישראל, כי אנחנו כן מקבלים אותם בתחומים הפליליים, בתעבורה, בשיפוט צבאי ובעוד דברים מהסוג הזה. אנחנו נדבר על איך אנחנו מושפעים מהחוק הישראלי. אוקיי, כי אנחנו כבית דין של תורה, יש הרי דברים שיש להם גדר של תקנות, יש דברים שיש להם גדר של דין ומלכות הדינה, והם יחייבו גם אותנו, ואנחנו גם לא מצטערים על זה.
והשאלה היא מתי ואיפה. אז קודם כל יש כלל אחד יסוד, וזה כלל שהרשב"א שאומר שהחוק הישראלי לא מחליף את חושן משפט, אלא הוא יכול להשלים אותו, שנייה אחת. קודם כל הוא לא מחליף אותו. ולכן קודם כל הנקודת הוויכוח תמיד תהיה קודם כל בחוקים שעוסקים בבסיס, החוקי הבסיס שהם כמו חוק החוזים, חוק המכר, חוק הסחירות, כל החוקים הבסיסיים שיש להם בדיוק מקבילה בשולחן ערוך, בעניין הזה אנחנו לא, נקודת המוצא היא שאנחנו לא מקבלים את החוק. לעומת זאת, בחוקים שהם תקנתיים באופיין, שמוסקים למשל בזכויות יוצרים. זכויות יוצרים זה תחום חדש שנוצר מאז המצאת הדפוס בכל העולם, ובכל העולם היה צריך חוק שייצר איזושהי תקנה להגן לזכויות היוצרים, כי זה נוצר פה דבר חדש, עד מי שלא יודע, עד המצאת הדפוס, כל אחד רצה שיעתיקו את הספר שלו. בשביל אתה כותב ספר לשמור אותו אצלך בבוידם? אתה רוצה שיעתיקו אותו, אתה רוצה שיתפרסם. מהרגע המצאת הדפוס, ההשקעה הכספית היא לא בכתיבה של הספר, אלא בהפצה של הספר, והמפיץ אומר, אני רוצה הגנה להפצה שלי, לפעמים זה גם היוצר עצמו. ולכן בכל העולם יש תקנות שמגנות על זה, ולכן באופן בסיסי זה נותן לנו איזשהו כלל אצבע להבחנה בין חוקים שהם החלפה של התורה לבין חוקים שהם תקנה. אגב, אני אומר, זה מאוד מטריד הרבה אנשים שמתדיינים לפנינו, שאומרים, תנו לנו את הרשימה, מה בפנים ומה בחוץ, ואני יכול לומר שאין לי עוד רשימה מלאה, אבל אני יכול לומר את הכלל, שכל מקום שהוא באופיות תקנתי, כמו חוקי המגן של העבודה, זכויות יוצרים, תביעה ייצוגית, ואני חושב שיש, לכן אז זה הדרך, או סעיפים ספציפיים בחוקים שהם באמת חוקים רגילים, אותם אנחנו נקבל כתקנה, וכל מה שהוא מחליף לא נקבל כתקנה. אבל אני יכול לשאול את השאלה שלך, אם כך שמירב דיכובסקי, שידבר על איסור הליכה לערכאות, אמר לי רב דיכובסקי, אני לא מסכים. למה אני לא מסכים? כי אני לא רוצה להפוך את כולם לחוטים, כי כל לבית שלחו לבית משפט, ויתד נאמן עבור לבית משפט, אמרתי לו, תשמע באותניאל, לא שמעו לו על פונביש, ולא על יתד נאמן, מה אכפת לך להביא שהוא? הוא אומר לי, אבל אני לא יכול. עכשיו, יש לי אבל שאלה אליך, אם אתה יודע, למה פונביץ' לא הלכו לבית דין של ארץ חמדה? קודם כל הם היו לפני כן, זה סיפור הרבה יותר גרוע, הם היו בבדין תורה, הם הלכו לרבי אלישיב, הוא שלח תלמיד לרב צימבליסט, הוא היה בורא, הוא היה פסק דין, ודפקו אותו במחוז. זה מה שגרוע. עכשיו יכול להיות שבצדק, יכול להיות שהיה שם ליקוי כזה או אחר, אבל אני יכול להבין מאוד הרב דיכובסקי, הייתי פעם באיזה כנס, יושב שם דיין חשוב בדימוס, והוא שם שטף את המשהו, יושב שם עורכי דין, והוא תקף את כל מי שהולך לבתי משפט, ואז קם איזה עורך דין אחד, אמר לו, ותיק, לא סטודנט, ואמר לו, תשמע, פה נהיה בבית משפט, סעתי בבית משפט, מה אתה צועק בכלל? אז הוא אומר, לא, בבית גם הרב אלישיב צעק גם על זה. אז הוא אומר, לא בסדר, מה, הם לא רבנים? לא, הם רבנים. לכן אני לא צועק על זה. אני גם אומר אפילו יותר מזה, אני אומר שאני חושב שהמדיניות הנכונה לומר, אני אומר, יש פעם השופט אלון, עכשיו נפטר לידו מקבר, זיכרונו לברכה בכולל באופרה, שמענו אותו. הוא אמר, אני אמרתי תמיד לאהרון ברק, תדע לך, מה ההבדל בין מה שאני כותב למה שאתה כותב, זה שמה שאני כותב זה תורה. ולכן זה יישאר לנצח. יבוא יום, יהיה פה משפט התורה במדינה, וזה יהיה, הפסקי הדין שלי יהיו חלק מהתורה. ואת הפסקי הדין שלך ילמדו בקנדה. כך הוא אמר לו. זאת אומרת שאני חושב שגם השופטים הדתיים שחושבים שזה לא ערכאות. הם אומרים, הם רובם הגדול לא רואה במצב הנוכחי מצב של לכתחילה. הוא אומר, בסדר, יש בעיה, צריך לפתור אותה בערכאות שבסוריה, נכון לבכול. אבל אני שאלתי לך, אז אני מבין לאיתך, למה באמת פונביץ', אתם נאמר, למה הם הלכו לבית משפט? הם הלכו תמיד אחרי, קודם כל הם היו בדין תורה, ואז אף אחד לא אוהב להפסיד. ואז אנחנו מחפש איזה... עכשיו, לפעמים באמת לא מקפידים על סדר הדין. לכן אני אמרתי, אנחנו מאוד מקפידים על סדר הדין, אני אומר את זה תמיד ש... אף אחד לא נותן, כל האמון וכל הזה, אני סומך עליך, נגמר בפסק דין. בואי שהוא מפסיד, לא אצלך יש ניסים נפלאות, אצלנו אין דבר כזה. בואי שהוא מפסיד, חרפות וגידופים, לכן אתה צריך להיות עם שכפ"ץ, ואנחנו כבר עמדנו במחוזי, והיה לנו כאלה, עם אחד עם כיפה שחורה שהיה למחוזי לבטל פסק דין, ברוך השם, התכוננו כמו שצריך, ועמדנו שם, הוא הפסיד במעמד צד אחד. אבל אני אומר שאנחנו, אנשים לא אוהבים להפסיד, ולכן הצד השני, שהוא באמת לפעמים מה שמרגישים, שלא נעשה איתם צדק. הם שמעו עד שלא בפני בעל דין, והוא אומר, מה זה איזה מין דין תורה הזה? זה לא צודק, מה אכפת לי שזה, שישב שם רב? בסוף יש פה רמאות. לכן אני אומר, זה גם מחייב אותנו באמת בחובה עמוקה, לתת, כמו שאמרתי, צדק וצדק שיראה. טוב. רק רוצה להבין, אדם כותב חוזה על מנת שיהיה תוקף לחוזה. עכשיו אדם נמצא במדינת ישראל, על פי הלכה יש דרך אחת לכתוב חוזה, על פי מדינת ישראל יש דרך אחרת. אז אדם מראש, אני יכול לבין אדם מראש, להגיד, אני רוצה לכתוב חוזה, שיהיה תוקף בחוקי מדינת ישראל, שיהיה כתוב את זה ככה, ואחר כך הוא מגיע, ומתוך, יש שולחן ערוך, זה לא אין תוקף.
קודם כל זה נקודה נכונה. אז אנחנו, אני יש לי שני כובעים. הכובע השני שלי זה מכון משפטי ארץ בעופרה, אתר דין תורה, והפרויקט שלנו שם זה חוזים על פי ההלכה, קודם כל כדי שבאמת ברור שמערכת משפט צריכה סביבה משפטית, והחוזה צריך לעשות על פי דין תורה, ושיקבע בו בסעיף הבוררות שהבורר זה בית דין של תורה, ואז גם לא, אין מקום לוויכוחים ואין למשיכת זמן. באופן כללי ההלכה היא טולרנטית, סלחנית, כלפי אנשים שפעלו על פי המידה. זה אני אומר מאוד כללית. זה נכון לגבי סט, כלומר, במסגרת סטומטה, במסגרת עוד דברים. ולכן, אני אומר, זה שבן אדם ניסח את החוזה כמקובל, בדרך כלל זה לא יפגע. אני אומר את זה באופן כללי, אבל אתה שואל אותי, סתם אתן לך דוגמה לשני רציונלים, איך אנחנו עובדים ואיך בית המשפט עובד. קבלן מאחר במסירת מבנה. מקובל. אני יכול לדבר ככה. לא, אני חשבתי רק שאני מחריש אוזניים. קבלן בחוזה נקבע קנס על פיצוי, פיצוי על איחור במסירת הנכס. כותבים פיצוי 1,000 שקל ליום, אוקיי? עכשיו, כמה משלם בית המשפט אתה חושב? 1,000 שקל ליום? משלם, אז בית המשפט עושה לפי שיקול דעתו רחבה, לפי דעתו רחבה, מחליט כמה משלם. בודקים כמה נזקים באמת ריאליים היו לקונה, למזמין, וכמה נזקים עקיפים היו למזמין, ואיתם איזשהו פיצוי. מה בית הדין עושה? בית הדין אומר, רגע, קודם כל זה אסמכתא, נכון? לא מגיע כלום. עכשיו, פיצוי ריאלי אפשר לתת. כבר עניתי בדין תורה שנתנו בו פיצוי ריאלי. עכשיו, אם אתה תמצא דרך, ויש דרך לעגן את זה למרות שזה אסמכתא, זה יהפוך להיות 1,000 שקל ברזל, אי אפשר להוריד את זה. אז אנחנו כן צריכים לייצר, אנחנו, זה תפקידנו כעורכי חוזים גם, לייצר חוזה שישקף את הרצון של הצדדים. הרבה פעמים זה נורא מאכזב, כי אנשים אומרים, רגע, תגיד לי, מה ההבדל בין חוזה על פי ההלכה לבין חוזה על פי החוק? התשובה, אין שום הבדל, כי שני החוזים האלה אמורים לתת מענה לצרכים של הצדדים. רק פה המענה הוא על פי החוק הישראלי, פה המענה הוא על פי המשפט העברי. אני אומר עוד פעם, באופן כללי, הפערים לא כל כך גדולים, אבל זה נכון שבאמת עדיף מן הרצוי וראוי, ואני אומר שבדרך כלל נעיד אני אגמור פה את השיחה ואני אלך הביתה, אני מניח ש-99% לפחות מהיושבים פה אין להם דיני תורה פתוחים בשום מקום, נכון? או תביעות שמודים להגיש. אבל חוזים כולם יש להם. ואז כל אחד שאיתו חוזה, אז לא מדבר חוזה עם סלקום או עם הבנק שאי אפשר לשנות אותו, אלא חוזה שהוא יכול לשלוט עליו, חוזה שכירות עם היישוב, חוזה שכירות עם מישהו מזכיר פרטי, יש לו חוזה עבודה עם הישיבה, נא לפתוח אותו ולראות אם הוא מנוסח על פי ההלכה, אם קבעו בו כבורר בית דין עם אמונות. לא רק אם הוא מנוסח על פי ההלכה, אני מציע שהוא גם מנוסח לפרטי פרטים, כי אז מפקיד דין תורה. הרב בן לי דוגמה, כותב ספר תורה עכשיו, הוא מתפן עליי, האם אני אהיה מוכן להיות הבורר אם תהיה בעיה בינו לבין הסופר. אמרתי לו, תביא לי את החוזה, ואז אני אגיד אם אני מסכים. תביא לי את החוזה, אמרתי לו, אני לא מסכים. תוסיף עוד 10 סעיפים, ואז אני אסכים. תוסיף עוד 10 סעיפים, ואז אני לא אצטרך להיות בורר. החוזה טוב זה כמו גדר הטובה, זה סגולה ליחסי שכנות טובות. טוב, אז עכשיו רגע ניגע בחוק עצמו. אנחנו מקבלים, יכולים לקבל, החוק משפיע עלינו, זה מסוף יותר מדויק, בשלושה אפיקים. עכשיו אני אומר, אני לא אדבר עכשיו על משפט המלך שהוא עוסק בנושאים הפליליים ובניהול צבא, נושא חוץ וביטחון, שבהם בדין הממונות לא עוסק, אלא רק בנושאים הממוניים. מסלול ראשון, דינא דמלכותא דינא, בלשונו של הרמב״ם, דין המלך בממון דינו. אני אומר את זה בעברית, כי הרבה פעמים זה נחשב כזה כינוי גנאי. כלומר, אם אתה אומר, החוק של המדינה, חוק הכנסת, יש לו תוקף בגלל דינא דמלכותא, סימן שמתייחסים אליו כמו אל חוק של גויים, כמו אל החוק העות'מאני. זה לא נכון. הרמב״ם, לפחות לפי שיטת הרמב״ם, דין המלך בממון דינו, בין בישראל, בין בגויים. זה דין אחד, זה אומר שלמלך יש סמכות בענייני ממונות. הבאתי פה במקור 19, 20, 21, שלושה פוסקים חרדים שנותנים תוקף לפסיקה בתחום האזרחי, כלומר, לא במיסים, שזה בין האזרח לשלטון, אלא בין האזרח לבין אזרח, בסוגיות ממוניות. הרב משה אלברשטיין, העדה החרדית, עוסק פה בזכויות היוצרים, וכותב שיש לה תוקף בגלל דינא דמלכותא דינא. אגב, מילה על זה, בניגוד, לא יודע מה שחושבים, אבל המסורת במאה שערים היא דווקא מרחיבה את דינא דמלכותא דינא, כולל על מדינת ישראל, בהמשך לשיטת החתם סופר. כלומר, עמדתך הפוליטית או האמונית ביחס למדינת ישראל היא לא זהה לעמדתך המשפטית ביחס למדינת ישראל, בבני ברק הגישה שאין דינא דמלכותא דינא. אז זה הרב אלברשטיין, הוא לא חריג. הרב עובדיה יוסף מדבר גם על זכויות יוצרים, תראו את התשובה, דינא פשט, המנהג לאסור, אין מדינא דמלכותא. והרב אלישיב מדבר פה על משכונות,
שטר ערבות בנקאית ואומר תוקפם בגלל הדין ומלכות הדינה. אני אומר זה, אני חושב ש... אני אגיד לך איפה השאלה, ישבתי בכנס לדיני ממונות של הרב הרוס, וישב שם הרב חג איזירר, דיין בבית דין הגדול, שלום, וברוך השם, הוא נתן שם הרצאה, בכוונה קורא לזה הרצאה, זה בכלל לא הגדר של שיעור. יש, כאשר לא עלינו זוג נפרד, יש גירושים, אז יש דיון על המזונות. לפי ההלכה האותנטית, מזונות זה עד גיל 6. שאלה מה קורה... עוד דקה, עוד דקה. נגיע למזונות. אוקיי, עכשיו הרב ליאור במקום 22 נותן לנו כללים, מתי יש סמכות ומתי לא. תראו, בסוף הוא כותב במקום 22, יכול יש מקום להבחין בין הנהגת מלכות, יחסים פרטיים בין שני אנשים, ואפשר שיש להיעזר גם במבחן של טובת הציבור. זה נשאר מרחב מאוד גדול. אני מוסיף פה עוד מקום מאוד חשוב, שוב חתם סופר, חושן משפט ממדלת, שאומר שכל דין, שגם אנחנו היינו מתקנים כמור, יש לו תוקף על פי, יש לו תוקף מחייב על פי ההלכה. הדבר הזה, כך כותב בשוק מנחת יצחק, שוב, ועדה חרדית, נכון גם במקרים שלחוק הזה אין מעמד של דינא דמלכות הדינא, למשל לגבי פסיקת בתי המשפט, בדרך כלל דינא דמלכות הדינא מדבר על סמכויות של המוקד הפוליטי, שבסך הכל ההלכה רואה אותו בעין טובה, ולא על פסיקת בתי המשפט. זה יוצר המון בעיות, כיוון שפסיקת בתי המשפט היא היום חלק כמעט בלתי נפרד מהדין הישראלי, והיא הרבה פעמים מאוד דומיננטית. אני אתן דוגמה אחת, החוק הישראלי קובע הרבה חוקי מגן לעובדים, אבל לגבי חלקם בלבד הוא קובע שהם קוגנטים, כלומר בלתי ניתנים לביטול. לעומת זאת, בית המשפט העליון בראשות אהרן ברק קבע שכל דיני עבודה הם קוגנטים, למשל שכר מינימום וכו'. עכשיו, אם אתה לא מקבל את זה, רוב השאלות שמגיעות לבתי הדין זה עובד שוויתר על זכויות העובדים שלו, על זכויות שלו, יש גם מקרים אחרים, ועכשיו תובע אותם בכל אופן. אנחנו מקבלים את פסיקת בית המשפט העליון בעניין הזה, כיוון שהיא דבר שגם אנחנו היינו מתקנים כמוהו. למה? גם הסברה של ברק וגם היא אותה סברה שלנו. אם קובעים שכר מינימום שאפשר לוותר עליו, אז הוא לא, כל השכר מינימום, כל עובד יהיה בו, בסוף חוזה העבודה יהיה כתוב, העובד מוותר על זכויות המגן של מדינת ישראל. אז זה חוק חסר משמעות. אם אתה קובע חוק מינימום, אז הוא אמור להיות רצפה שאי אפשר לרדת ממנו. ולכן אנחנו מקבלים את זה. מה שזה יוצר, אני אהיה כנה איתכם, מה שזה יוצר, זה שאומרים לכם עורכי דין, יש לנו בעיה של ודאות משפטית, כיוון שאנחנו, אין לנו רשימה של חוקים שאותם אתם מקבלים ואותם אתם לא מקבלים. אנחנו צריכים כל פעם לנחש או לקוות שזה יצליח לנו. אני אתן לך דוגמה אחת בעניין הזה, חוק המתווכים, אנחנו לא מקבלים אותו, כי יש הלכות מתווכים בהלכה. אבל יש שם סעיף אחד שאנחנו מקבלים, אחד או שניים, שאומרים שעסקה תיווך במקרקעין דורשת הסכם בכתב, מה שנקרא דרישת הכתב. למה אנחנו מקבלים אותה, או מתי אנחנו מקבלים אותה? קשה, לא היה סיכום בין המתווך לבין מזמין השירות. תדמיינו את זה רגע, אתם מחפשים אוטו לקנות, בא לכם חבר, אומר, אתה מחפש אוטו, קח טלפון של מישהו. אתה לוקח את הטלפון, קונה את האוטו, אחרי שבועיים הוא מגיע, אומר לך, טוב, תיווכתי לך אוטו, תן לי עכשיו 1,000 שקל. אז כיוון שתיווך זה דבר שקל מאוד, מה שנקרא, לדחוף אותו בלי לסכם מראש, אנחנו חושבים שזו תקנה טובה, אגב, שהיא לא קיימת במכוניות, אלא רק במקרקעין, כי זה עסקאות גדולות, שתהיה דרישת הכתב. ולכן כך נקבע בפסקי דין שלנו. בשונה קצת מבית המשפט, אנחנו רואים את זה, דרישת הכתב, לא כדבר סופי, אלא דבר שבמקרה שיש סיכום ברור לא צריך אותו, אבל אנחנו מקבלים את זה. ואני מודה שיש לנו פה בעיה, שאני מניח שהיא תיפטר ככל שיהיו יותר פסקי דין, ויותר יצטברו תקדימים שקובעים איזה חוק מתקבל ואיזה חוק לא. אגב, חלק מהעורכי הדין פשוט נעלבים. כלומר, מי אתם, מי סמכם להחליט שחוק אחד הוא טוב וחוק אחד הוא רע? אבל לצערנו, אין מישהו אחר שיעשה את זה. מסלול שני זה מסלול תקנות הקהל, מקור המספר 23, התוספת המפורסמת, אחר כך מקור 24, הרב הרצוג קובע שלכנסת יש מעמד של טובי העיר. אני רציתי, לא הבאתי את זה כאן, מכיוון שהרב ראם הזכיר, אז אני אומר את זה ואתם תשלימו לו, שיש פסק דין של הרב של גברום לגבי מזונות הילדים. עכשיו, זו דוגמה יפה להרבה דברים. ההלכה אומרת שמזונות זה עד לגיל 6, קטני קטני, מחייב, מחויב. באה הרבנות הראשית בתקופת הרב הרצוג, זה היה פעם אחרונה שתקנו תקנות מאוד במשקר בדין המהותי, והם קבעו שהמזונות זה עד גיל 15. זה היה כמו מדינה, זה היה גיל 15, מי שלא יודע, פעם בגיל 15 הלכו לעבוד. והרב שפירה כותב בתחום מנתת זין, תעשו את החשבון לאיזה שנה זה, שאומר נכון, שהיה ראוי לתקן תקנה של מזונות זה עד גיל 18, אבל אין צורך לתקן תקנה כזאת, כיוון שכבר הכנסת חוקקה כזה חוק, וזאת התקנה. ולכן אנחנו מקבלים את חקיקת הכנסת, כמו שאמרתי, במקומות שהיא לא באה להחליף את התורה, אלא במקומות שהיא באה להשלים את התורה,
כתוקף של תקנות הקהל, הבאתי במקור 25 את דברי הרב אליהו על חוק הבתים המשותפים. אני יכול להוסיף לזה למשל את כל תקנות הבנייה. ההלכה קובעת שמרחק בין מבנה למבנה הוא 400, 2 מטר. התקנות קובעות היום שמרחק בין מבנה למבנה הוא 6 מטר. עכשיו, כל אחד מבין היום שברמת הצפיפות שבה אנחנו חיים, אם המרחק יהיה 2 מטר, אנחנו פשוט נחיה כולנו בעזה. ולכן צריך את התקנה הזאת. ואנחנו מאמינים בה, כלומר, אם יבוא אלינו מישהו ויאמר, השכן שעכשיו רוצה, מרחיב את הבית שלו ומצמצם את המרחק בין המבנים, אנחנו נוציא לו צו, אנחנו לא יכולים לצאת צו הריסה, אנחנו נורא לו להרוס את המבנה הזה, אנחנו גם מתירים כמובן לפנות לעירייה, אם מישהו עובר על תקנות הבנייה, אין שום דעה שתפנה לעירייה ושיהרסו את מה שנבנה שלא כדי. אז זה תקנות הקהל. המסלול האחרון זה מסלול המנהג. הבאתי פה את שו"ת אגרות משה, מדבר, הדבר טריוויאלי ביותר, שקורה המון פעמים. לפי ההלכה, כל הלוואה בשטר, יש בה שעבוד קרקעות. עכשיו, תבינו מה זה אומר. אמנם היום אין הרבה הלוואות בשטר עם שני עדים, אבל נגיד שעשית הלוואה כזאת, פתאום הבית של הבן אדם הזה משועבד, ועכשיו הוא מוכר אותו למישהו אחר, ואתה תבוא, אותה בעל החוב, תבוא אל הקונה, ותיקח, תטרוף ממנו את הבית. זה הרי לא עולה על הדעת. עכשיו, אני לא אסקור פה את ההלכות, זה מתחיל משולחן ערוך בסימן ק"ד שכותב שהיה דינא דמלכותא לבטל את השעבודים. היה איזו פרוצדורה לבטל את השעבוד, כי כיוון שהשעבוד לא רשום ואף אחד לא יודע עליו, זה עלול לגרום נזק גדול. אבל פשוט אגרות משה, הוא מדבר על זה מצד המנהג. הוא אומר, כיוון שהמנהג הוא היום שכל שעבוד נרשם, או ברשם המשכונות או בטאבו, לכן כל שעבוד שלא נרשם לא קיים. ולכן, במקרה הזה אנחנו מקבלים את ההלכה, אני חושב שאת החוק, אני חושב שהוא גם תקנה ראויה, אבל גם אם לא נסתכל עליו כדין על מלכות הדין או משהו כזה, אנחנו נקבל אותו כמנהג. הקבלה כמנהג, אני אומר, היא כמעט מוסכמת על כל בתי הדין, גם בתי הדין שהם לא מקבלים את סמכות חוקי המדינה בשום מסלול אחר, הם מסכימים שחוקי המדינה משפיעים על המנהג, למשל, בדיני עבודה, למשל, כמו שאמרתי, בשעבודים ובדברים נוספים, למשל, כשאתה קונה אוטו, כל מיני דברים מסתמכים על המנהג שהוא תוצאה של החוק. רק בזכויות של הלכות שכנים, שזה בנוי על קניין. נכון, כן, עכשיו זה מחמיא יותר. גם שזה סותר את ההלכה. כי אתה אומר שזה התניה, כלומר, אתה עושה על דעת זה. ירושל בד אי אפשר להתנות, אי אפשר לתקן בזדקנה, למרות, זו סוגיה מעניינת כי אני עשיתי... יש תרבה, אפשר לעשות את צוות, וצריך לעשות צוות. אפשר להשפיע על זה על ידי כתיבת השטר, צריך להשפיע על זה. כן, עכשיו אני... כן, עכשיו אני אגיד לך סתם, זה דבר מעניין, אני עסקתי ברב ואדן, הוא מאוד התנגד לחוק הירושה, אבל הוא עצמו מביא, אני חושב, מעל 10 קהילות שבהן היה תקנות של הבת יורשת. עכשיו, אם, לדעתי בסוף, הוא גם כותב את זה, הוא אומר, למה בסוף מתנגד? כי הוא אומר, החוק הזה הוא נועד לחקות את הגויים. אני, יש לי איזו השערה, לא היסטורית, אלא אופרטיבית, שאם אנחנו נעשה, שנאמר שחוק הירושה הולך כמו צבא, $1,000 יחולק לפי דין תורה, וכל השאר יחולק באופן שווה, אני חושב שאין בזה שום בעיה. כי אנחנו לא עורכים דין תורה לגמרי, אנחנו מחלקים את רוב הרכוש ככה, וזה אני אומר פעם, יש איזה תקנות קודמות שעושות את זה. מה שעושים בבית הדין הרבני, אתה יכול להסתכל לתשובה, יש מאמר של הרב דיכובסקי בתחומין, במסגרת ויכוח בינו... לא, לא, הרב שרמן אומר, אבל... הוא כותב שאומר, נער הייתי וגם זקנתי, בחיים שלי בבית הדין הרבני לא ראיתי שמחלקים ירושה לפי דין תורה. אלא מחלקים שווה בשווה, יש כל מיני סברות, יש תמורת הוויתור של הבת, היכולת שלה ללכת לבית המשפט. אני מאוד אוהב את ללכת בדרך הזאת, כן, שכאילו... זה חריג, קודם כל זה חריג, כי זה תחום שהוא לא ניתן להתניה. אני אגיד לך, אבנרי, צריך להכיר שכל עניין ירושת הבת הוא תולדה של נחלות שלא קיימת היום. ולכן זכותם של החכמים לבוא ולומר שהיום, הרי זה אבסורד, יכול להיות לך בת שיש לה 15 ילדים, ויכול להיות איזה בן רווק זקן, והוא יירש את הכל, זה אבסורד מוסרי. אז יש את השטר, יש מה שהרב דיכובסקי אומר, זה לא משנה, אבל זה האופק, הוא לא מנוגד לתורה. מי שיש לו הבנה, אני חושב שלא היה סנהדרי, הוא היה דורש את התורה ואומר זה בנחלות וזה לא בנחלות, זה פותר את הכל. אז היום, בדיוק כמו שאמרת על הפשרה, חובה של הדיינים, יש לנו את... אין לנו כוח לדרוש, אבל יש לנו כוח על ידי מה שלו היינו דורשים, בכוח התקנה, ולמעשה זה לא נוגד את התורה. כן, אני מסכים. אלעזר גם אני רוצה להגיד, רב אלעזר. זה מאוד מתחבר למה שאמר הרב בני. נגן, סליחה. זה רואה את זה, את התיאוריה שהיא עושה
בסדר, זה במסלול באמת ההסכמי, כמו בדברים שמדברים על התקשרות ועל גירות דעת, לא, החוק לא, זה נכון, זה לא יעזור לנו בנזיקין. נזיקין זה לא בהסכמה. נכון, אני מסכים, אני הבאתי את זה בגלל שזה פה, זה אכן כאן. טוב, עכשיו יש 4 דקות ואני לא פה. כן. כן. אפשרות לא ברורות עם מה הפער ביניהם, אבל אני איך אני רואה את זה. כשבינינו לוקח הלוואה ויש משכון, יש שיעבוד. אני אומר לך עוד פעם, קודם כל תסתכל, זה מעניין לראות את זה, זה כבר נמצא בשולחן ערוך, נמצא בראש, זה לא דבר שהמצאנו אותו לפני 10 דקות. אנחנו רוצים שיש שיעבוד, אבל אנחנו רוצים הגנה על קונה תם לב, שקונה את הקרקע הזאת בלי לדעת שמישהו עבדת. עכשיו מה כתוב בגמרא? שכתוב דאורייתא, שיעבוד הדאורייתא, גם בהלוואה בעל פה. גם בלא שטר. למה צריך שטר? כי מן הסתם שני עדים יוציאו את הכל ואז כולם ידעו. עכשיו, כל אחד מבין שם זה לא רלוונטי. אם אני מנסה לקנות דירה בירושלים, אני אפילו גר בפסגות, מישהו יוציא לי כל? מה פתאום? זה לא רלוונטי. אז רגע, שנייה. אז התשתית שאומרת שעבוד הדאורייתא, זה הדאורייתא. אחרי זה יש לך תקנה שאמרה, מצאתי פתרון לזה להגן על קונים תמי לב. כלומר, קודם כל אני בעולם שאומר שאני צריך להגן עליהם. אני לא שיניתי את המדיניות. זו המדיניות כבר שמופיעה בגמרא, במשנה אפילו. עכשיו, בשלב מסוים, בתקופת הראש, שאין רישום, מבטלים את השעבודים לחלוטין. אני לא בטוח שזה יותר טוב. והיום יש רישום, היום יש רישום, ואומרים לך, אתה רוצה, מגיע לך שעבוד הדאורייתא, על פי דין, מגיע לך. אבל אם אתה רוצה שתוכל לטרוף אותו גם מהלקוחות, אתה צריך לדאוג לזה שהם לא ייפגעו. אנחנו דורשים לך לרשום את השעבוד שיש לך. אני מרגיש שאתה נמצא פה בדיוק בתחום הטקטי, הטכני, שאומר איך אני מגן על אנשים שלא ייפגעו. לא החלפתי את הדין, לא החלפתי את המהות, רק פשוט אמרתי איך אני מגן עליהם. ואני מרגיש ששלם עם זה לחלוטין, אני גם מרגיש שאנחנו ממשיכים למה שאת מרסת. תודה רבה לכם, היה מאוד מעניין.